שאוריאל לרפואת נעים בת פרנדיס וזוהרית בת תמר. כן, בסדר. ערב טוב לכולם, בעזרת השם, שהשיעור הזה יהיה גם לרפואת מזל בטרינה. ברוך השם, כבר כמה חודשים העולם בתהפוכות, עליות, ירידות, ואנחנו לא יודעים באמת מה יהיה, שום דבר לא ברור. הקדוש ברוך הוא תלה אותנו בצורה כזאת בין שמיים וארץ. באמת לא יודעים. יכול להיות שהכל יירגע עוד חודש, יכול להיות שיחמיר עוד חודש, באמת לא יודעים. מה שכן אנחנו יודעים זה שקרוב למיליון איש פה התמסכנו במדינה. יהיו מסכנים. חצי מיליון יהיו עניים. והחצי השני אכלו את החסכונות שלהם, הם עוד לא עניים, יש להם עוד מה לאכול, אבל עוד חודש, חודשיים, הכל ייגמר, מבחינה כלכלית. ויש בעיה עוד יותר חמורה, יש אלפי בחורי ישיבות שהחודש, חודשיים האלה של הרפיון, שלא היה ישיבה ולא למדו מוסר ולא היה משגיח ולא היה תפילות במניין, יידרדרו לבאר שחת, בחורי ישיבה. וזה חורבן רציני, כיוון שבשמיים, שמסתכלים על עם ישראל, עם של כמה מיליוני אנשים, מי הם חוד החנית של עם ישראל? על מי הכל עומד? על בני התורה. בחור שהוא בן תורה, נגיד בן 20, בן 21, שלא חוטא, כל כולו מושקע בתורה, יכול להיות על המשקל שווה כמו 1,000 חילונים. 1,000 חילונים שמסתובבים פה ברחובות ברמלה, על המשקל, כמה מצוות כבר יש להם? 2 ביום, 1 ביום, 4 ביום, כל אחד מהם. תחבר את כולם ביחד, מגיע אולי ל-5,000 מצוות ביום, אולי 10,000 מצוות ביום. אני מדבר מבחינה רוחנית, לא מבחינה פיזית. מבחינה פיזית, כולם שווים פחות או יותר אותו דבר. אני מדבר מבחינה רוחנית. והבחור ישיבה שלומד 10 שעות ביום, החפץ חיים עשה חשבון, 10 שעות ביום, כל שעה, כל דקה זה 1,000 מצוות, 200 מילים בדקה, 5 אותיות במילה, 1,000 מצוות בדקה, 60,000 מצוות בשעה, 600,000 מצוות ביום רגיל של בחור ישיבה. 600,000. עכשיו תעשה חשבון, קח 1,000 חילונים, כל אחד עושה, נאמר, 5-6 מצוות, כמה זה? 6,000. והוא עושה 600,000. אז כמה זה? אז כך 10,000 חילונים. 10,000, כל אחד עושה 5-6 מצוות ביום, כמה זה? 60,000. אז גם לא, אז כך 100,000. 100,000 חילונים, חבר 5 מצוות שהם עושים בממוצע ביום. גם לא תמיד, גם זה לא תמיד. לא אוכלים, לא מברכים, לא עושים ברכת המזון, לא מתפללים, לא מניחים תפילין. כמעט ולא עושים שום מצווה. אולי פה, אני יודע מה, עשו זה טובה למישהו, חסד. נו, תחבר הכל ביחד. אני כמובן עושה בהכללה, אני לא יכול להגיד בדיוק בוודאות, אבל יכול להיות שבחור ישיבה אחד, יום אחד שלו, זה כמו 100,000 חילונים, אם לא יותר, כן? מבחינת כמות המצוות. שמפסידים ביום. עכשיו תכפיל כמה אלפי בחורי ישיבה כאלה, הנה לך כל העם. כמה אלפי בחורי ישיבה שירדו ברוחניות בחודשיים האלה, זה יותר גרוע ממה שכל העם ביחד. אז כמה זה חמור? חמור מאוד. לא סתם כתוב בשיר השירים, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. שהקדוש ברוך הוא רוצה להעניש את עם ישראל, אז במקום לקחת 10,000 אנשים, לוקח צדיק אחד ששקול כמו כל ה-10,000. לפעמים זה ילדים קטנים שעוד לא חטאו, מתלמוד תורה. לפעמים זה אחד יותר מבוגר, שהוא צדיק רציני.
אז במקום לקחת 10,000, שיהיה כזו טרגדיה גדולה, ואנשים ייכנסו להלם, וואו, 10,000 הרוגים, מה נעשה, איזה מכה, אפשר, יהיה קשה מאוד להתאושש. אז לוקחים צדיק אחד גדול, והוא הולך כפרה על כולם, הוא את שלא מקבל, הוא הולך למקום טוב בגן עדן, אבל הוא מחפר על כל אלה לעת עתה. כמובן שאלה בסופו של דבר כל אחד יישפט, אבל זה מה שנקרא דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. כמו שהולכים בשדה, יש מלא מלא קוצים, פתאום יש שושנה אחת, אתה כותף אותה. כולם מבינים ששושנה אחת שווה יותר מאלפי קוצים ביחד, כן? שושנה אחת בשדה, וזה המשל של שיר השירים. דודי, זה הקדוש ברוך הוא, ירד לגנו לעולם הזה, והוא לוקט ממנו את השושנים, את הצדיקים, שיש להם גם יופי רוחני וגם ריח טוב למעשים שלהם. וזה המציאות. אז בעצם המכה הכי גדולה מכל הקורונה הזאת בעולם, הכי גדולה, מלבד זה שהכי הרבה נפגעו החרדים, אתם יודעים, בכל הקהילות בעולם, החרדים נפגעו הרבה יותר מהחילונים. זאת אומרת, למשל, אומרים שבין ניו יורק לאנגליה לבד זה איזה 6,000 דתיים מתו. קרוב ל-6,000. לא יודע כמה חילונים מתו, אבל קרוב ל-6,000 חרדים ודתיים. אז תעשה חשבון איזה מכה זאת. זה חרדי תלמיד ישיבה, זה רב בית כנסת, זה נזק עצום. אתם יודעים, אני אשאל אתכם שאלה. עם ישראל, מבריאת העולם, בהתחלה היינו עברים, עוד לא היינו יהודים. אבל ממתן תורה, 3,333 שנה, מי יכול להגיד לי מה הנזק הכי גדול שהיה בתולדות עם ישראל? המכה הכי קשה שקיבלנו. הכי קשה, לעם ישראל, לא, מבול זה היה לפני עם ישראל. מבול זה 900 שנה לפני עם ישראל. מכה הכי אנושה שקיבלנו בהיסטוריה. בדיוק. רבי עקיבא ו24,000 תלמידיו שנהרגו. 24,000 קטן שבהם מחיים מתים. כל אחד מהם שקול כמו מיליון שלנו ביחד, מבחינה רוחנית. 24,000 הלכו, וכל אחד שקול כמו מיליון. תאר לך איזה נזק. נזק עצום. אי אפשר בכלל להתחיל אפילו לשער איזה נזק. אז מישהו כאן אמר השואה. השואה מתו מיליונים, אבל אני לא מדבר מבחינה פיזית. מבחינה פיזית, השואה, חורבן בית המקדש, גם אז מתו מיליונים. אלה נזקים מבחינה פיזית הכי קשים שהיו. אני מדבר מבחינה רוחנית. בשמיים רוחני זה מעל הפיזי. כן, אז באנגלית זה נקרא quality, not quantity. Quantity זה כמות, וquality זה איכות. בשמיים הולכים לפי איכות, לא לפי כמות. כמות לא אומר כלום. איכות, למשל, אם יש אדם עני שמרוויח דוגמה 4,000 שקלים בחודש, זה לא מספיק לשכר דירה אפילו, אבל יש לו ברכה בכסף, הוא אברך, הוא שורד. ויש אדם שמרוויח 40,000 שקל בחודש, וכל הזמן בחובות, בבעיות, מלווה, משלם ריביות, דופקים לו בדלת. אז שואלים, זה עם 4,000, לא חייב כלום, הכל אצלו מסודר, איך זה ייתכן? והוא עם 40,000, כל הזמן בלחצים, כל הזמן בצרות, אין לו ברכה בכסף. רואים את זה כל הזמן. מכה מפה, מכה משם, הפסד פה, תביעה שם, עורך דין פה, רופא שם. אין לבן אדם ברכה בכסף. יש הרבה אנשים שיש להם הרבה כסף, אבל הם לא רואים ממנו סימן ברכה. זה נקרא עושר שמור לבעליו לרעתו. ויש הרבה כאלה. אני מכיר הרבה מהם אישית, שכמה שהם מרוויחים, אין להם שום עושר בכסף, שום שמחה, שום כלום. לעומת זו יש כאלה מסכנים, שעל הנייר נראים מסכנים מאוד, אבל במציאות, תבוא אחרי 20 שנה, אף פעם לא נכנסו לחובות. שורדים. איך זה ייתכן? ברכה משמיים. אז יש על זה פסוקים, יש על זה פסוק שהמעט שאנחנו אוכלים יתברך לנו בבטן. זאת אומרת, עכשיו אתה אכלת, נגיד, כמו אורז. אורז, אתה לוקח עכשיו כף, זה נראה כלום, נכון? קח עכשיו חופן של אורז, זרוק אותו עם מים רותחים בסיר, יצא לך כמות אדירה. כשזה נראה ככה, אתה אומר, איך אני אחיה מזה? מהכף הזאת אתה יכול לשרוד יום שלם.
יש בו איזה סוג של ברכה. ברכת המזון? כן, בדיוק. אז באמת, מה רואים מפה? רואים מפה מציאות שיש טבע ויש ברכה שהיא מעל הטבע. והריקות תילחם ברכה עד בלי די. כלומר, עד שהבן אדם יגיד, מי, די, יותר מדי כבר. אני פעם, לפני 20 שנה בערך, משהו כזה, הייתי מחליף מדי פעם את הרב פינטו בניו יורק, יש להם קהילה במנהטן, לפני שעברו למקום הגדול, היה מקום יותר קטן. גם גדול, אבל יותר קטן מזה. זה היה באיזה, ברחוב 60, אם אני זוכר נכון, ליד הגשר, מי שמכיר את מנהטן. אז היה איזה בעל תשובה אחד שלי, שהיה חסיד של הרב פינטו, והוא אמר לי, תשמע, לפעמים הרב אמור להגיע כל שבוע, כל שבוע היה טס לניו יורק, כל שבוע. איזה כוחות הנפש צריך בשביל דבר כזה, לטוס 12 שעות, 10 שעות, 12, כל שבוע. שהוא אמר לי את זה, שהרב בא כל שבוע, אמרתי לו, מה, אתה רציני? כל שבוע? אומר לי, כן, אבל עכשיו קצת קשה לו כל שבוע, מדי פעם הוא ידלג על שבוע. שידלג, אתה מוכן לבוא? להחליף? אמרתי, כן. אז הלכתי לשם, אז פעם מישהו שם סיפר לי שהוא שמע שאיזה עשיר אחד אמר לרב פינטו, הקדוש ברוך הוא ברך אותי בפרנסה יותר מדי, יותר מדי. זה כבר לא נעים. כולם בוכים שאין להם מה לאכול, והוא בא אומר, יש לי יותר מדי כסף. שמעתם פעם כזה מישהו שמתלונן? נזכרתי בפסוק הזה, במעשר. כן, אם מישהו ייתן את המעשר, בחנוני נא בזאת כתוב. אני מרשה לכם לבחון אותי במעשר, מי שמקפיד, נותן מעשרות, במדויק, לא פחות. אז כתוב שמה, עד שכבר תגידו די, יותר מדי כבר. ובירכת אותנו יותר מדי. נחזור לעניין. אז באמת, פה האדם נמדד. יכול להיות אדם תלמיד ישיבה, 3-4 שנים, לומד, מתמיד, גדל בתורה, אבל בעצם יוצא מפה שכל הסיבה שהוא לומד זה בגלל שיש לו שוטר על הראש. יש רב, יש משגיח, לא נעים. אם הוא אברך, אז הוא גם מקבל איזה משכורת זעומה מהכולל. הוא פוחד שיעיפו אותו. אם הוא לא יבוא, יגידו לאדוני, נביא אברך אחר. מה, אתה לא בא? שלום. מתי הניסיון של האדם הזה אם הוא אוהב תורה או לא? מתי? בחופשים, בין הזמנים. יוצאים עכשיו לחופשה. אז נבחן האדם אם הוא באמת בן תורה או לא. והמון נכשלים. לומדים, לומדים, לומדים תקופה מתעלים, מגיע הפסח, נגיד שבוע לפני, יוצאים לחופשה, אז אתה רואה מי באמת אמיתי ומי בלוף. מי שאמיתי, אין שום בעיה. למחרת כאן בבוקר, שחרית כרגיל, יושב עם הגמרא בבית מדרש. מה יש לו לעשות? יושבת בבית לראות טלוויזיה אצל ההורים שלו, מה יש לו לעשות? מה, יושבת בחוף הים? יחליף את התורה בשטויות האלה? לא ייתכן. אבל מי שמבלה את זמנו בשטויות, רואים שכל הסיבה שהוא לומד זה בגלל שבעצם אין ברירה. לא בגלל שאני באמת רוצה, אין ברירה. הנה, המשגיח בודק אותי, הוא בודק כל בוקר מי מגיע בזמן. כן? יש מקומות גם מדפיסים כרטיס. זה דומה לאלה שעובדים. אלה שעובדים. רוב האנשים בעולם רוצים ללכת לעבודה? לא. הולכים בגלל שהם עבדים, אין להם ברירה. נולדת לעבדות. צריך לקום בבוקר, גמרת את התפילה, רץ לעבודה, להביא לכם הביתה. מה אתה יכול לעשות? עבד של העולם הזה. אם תבוא ל-100% מכמות העובדים במדינה, ותגיד להם, יש לי בשבילך יופי של עסקה. מה העסקה? הנה כרטיס. אתה לא צריך יותר לעבוד. קח את הכרטיס הזה, קח אותו, ומהיום והלאה אתה לא צריך לבוא לעבודה יותר. מה היית מרוויח, דוגמה, 500 שקלים ביום? מהיום והלאה אתה לא צריך יותר לעבוד. אתה בבוקר, אתה קח את הכרטיס, תכניס את זה במכונה, יצא לך 500 שקלים, אתה חופשי. או שאתה מעדיף ללכת לעבוד. כמה אנשים היו מנצלים את הכרטיס במדינה, מה אתם אומרים? נותנים לך את המשכורת היומית בלי לעבוד.
אני מאמין שבכל זאת היו איזה אחוז מה... זה נקרא וורקוהוליק. איך אומרים את זה בעברית? אתם יודעים מה זה וורקוהוליק? כמו נרקומן של עבודה, מכור לעבודה. יש כאלה אנשים. איך קוראים לזה? לא, יש כאלה אנשים שאפילו אם יפטרו אותם מהעבודה, נאמר, יגידו, אין לנו משכורת בשבילך, אין תקציב, יגיד, אל תדאג, אני אעבוד עד שיהיה לכם משכורת. בחינה יעבוד. הוא כבר לא, מה יעשה? ילך הביתה אחרי שבועיים, הוא מת מרוב צער. כבר אין, איך הוא לא מסוגל עכשיו לחיות בלי העבודה? מתרגל להיות עבד. זה מה שנקרא, אהבתי את אדוני. רוצים לו את האוזן. עבדות, אבל הוא נהנה מזה. אבל אדם נגיד רגיל, נורמלי, נותנים לו הזדמנות להתפטר מהעבודה. ירצה ללכת לעבוד? תנו את הכסף, מבסוט, אני לא רוצה ללכת לעבוד. אז עכשיו, אדם שהוא בישיבה, באדם שהוא בישיבה, אין ברירה, הוא חייב לעבוד, חייב ללמוד. מתי הוא נמדד? כשמתחיל החופש. היום אנחנו בחופש מאילוץ. הישיבות היו סגורות, זה חודש וחצי נאמר, חודשיים. שם נמדד האדם. אין עכשיו ישיבה, אין חברותה, אין אווירה, הוא לבד. או שאם יש בית כנסת פתוח, בסדר, אם לא, אז בבית. הולך לאולי איזה חדר, נועל את החדר, שגודל בתורה. עובר על כל החומר, חוזר על כל מה שלמד. אז הוא מראה לקדוש ברוך הוא, אתה רואה, אצלי אין הבדל, ישיבה, בין הזמנים, קורונה, לא משנה. בכל מצב, איפה שאני אהיה, אני עם גמרה פתוחה. אלה העולם עומד עליהם, זה לא צחוק. בדור כזה שפל, דור כזה מתונף, דור כזה שקרי, שהתקיים בנו, התקיימה בנו הכללה, פני הדור כפני הכלב, והחוצפה תסגה, ויראה חטא ימאסו, מי שיראה לעשות, לא לעשות חטאים, אז הוא נמאס על הציבור, במילים אחרות חרדים, סנועים, והכי הרבה את מי הם שונאים? את הרבנים של החרדים. לא רק חרדים רגילים, הם שונאים, אבל את הרבנים פי עשר. גם זה כתוב בגמרא בסוטה, שחוכמת סופרים תשרח. אם אתם חושבים שזה משהו חדש בעולם, אתם טועים. תמיד זה היה. בכל דור ודור, העמי ארצות תמיד שנאו את התלמידי חכמים. תמיד. כתוב בגמרא. גדולה שנאה ששונאים עמי ארצות את התלמידי חכמים, ועוד יותר נשותיהם. אנשים של עמי ארצות, כן, אשתו של איציק החילוני, איציק שונא את הרב מאוד, בגלל שהרב מדבר דברי מוסר, זה לא מוצא חן בעיניו, ואשתו של איציק שונאת את הרב כפול מאיציק. איפה זה כתוב? גמרא. ומה הראיה שזה אמת? רבי עקיבא. רבי עקיבא היה צדיק יסוד עולם, היהודי הכי גדול שהיה אי פעם. אז רבי עקיבא מעיד על זה, שהייתי עם הארץ, הייתי אומר, מי ייתן לי תלמיד חכם ואשכנו כחמור. אז שואלים, מה זה כחמור? אשכנו ככלב, מי נושך בני אדם? כלבים, לא חמורים. אז אומרת הגמרא, לא... נכון, חמור בדרך כלל לא רץ לנשוך בני אדם. אם תתעסק איתו וייתן לך נשיכה, הוא מרסק לך את כל העצמות. כלב עושה לך חורים בבשר, חורים, דימום, אבל הוא לא מרסק את העצמות. אחרי חודש, הכל נהיה קצת צלקת קטנה וזהו. העצמות נשארו במקום. חמור שנותן לך נשיכה, אוי ואי, לא נשאר מהעצם שלך כלום, זה נהפך לאבקה. קוראים פלסטיק שמפוררים את זה, שוברים את זה, זה מתפורר לחתיכות, ככה הוא עורר, הורס את הבן אדם, גמר לו על הרגל, גמר לו על היד. ככה רבי עקיבא שנה תלמידי חכמים, עד כדי כך. אז אתה רואה שזה כאילו כמו חוק בטבע, חוק בטבע, כמו שמים מקבים אש, ואש מייבשת מים, נכון? הם אויבים זה לזה. ככה עמי ארצות ותלמידי חכמים אויבים זה לזה. אז מה החידוש? למה הגמרא אמרה שבעקבת דמשיחא באחרית הימים יהיה מצב כזה שירחת עם האסו וחוכמת סופרים תשרח? התשובה היא, כיוון שכמעט כולם יהיו עמי ארצות. זה החידוש. וכיוון שכמעט כולם עמי ארצות, לפחות 98% מהעם עמי ארצות, בקושי יודעים לקרוא עברית,
שלא לדבר בחיים שלהם לא למדו משנה או דף גמרא, אז ממילא כולם שונאים את הדת ואת הדתיים ואת הרבנים. אם היו המון המון תלמידי חכמים, אז לא היה מארצות שישנאו את החכמים. אבל כיוון שכולם גידלו אותם פה קומוניסטים, גידלו אותם בקיבוצים, במושבים, יחילו אותם שפנים וארנבות, והכילו אותם טרפות ומלא תולעים בירקות, ובמשך 70 שנה רק הכניסו בהם כפירה בלי סוף בבתי ספר החילונים פה, שאין אויב יותר גדול לתורה יותר מהבתי ספר האלה, כולל הממלכתי דתי, שזה בלוף אחד גדול. אז ממילא העם נהיה שונא של התורה, שונא של התורה. יש פה אמנם צביעות גדולה, כי הרבה פעמים אתה שומע חילוני מקלל ומגדף את הרבנים עד שהתגלתה לו המחלה. ברגע שהרופא אמר לו, יש לך איזה חשש, אנחנו רואים פה גידול, פתאום הוא שואל מיד איפה יש רב. כן? זה צביעות, בני אדם הם צבועים, אין מה לעשות. כל עוד הוא לא צריך את הרב, הוא מקלל ומגדף אותו. ברגע שעכשיו פתאום קרה משהו, אתה מכיר איזה מקובל? מה מקובל? אתה מבזה רבנים 30 שנה, מה עכשיו פתאום מקובל? יש אמנם כאלה שהם אנשי אמת בתוך השקר. מה הפירוש? כל החיים שלהם שקר, אבל לפחות הם לא צבועים. למשל, אתה בא אומר לו, מזל טוב, נולד לך בן, איפה אתה עושה את הברית? מה עונה לך? אני לא עושה ברית. מה לא עושה ברית? אתה יהודי, אתה לא תעשה לילד שלך ברית? מה פתאום? אני לא מאמין בתורה, לא מאמין בדת. אני בז לכל זה, לא יעשה ברית. והחבר שלו אומר, הגזמת, נו מה, אנחנו לא גויים. מי מביניהם יותר איש אמת? זה שיעשה לבן שלו ברית, איציק או אבי. שני חילונים, שניהם גדפים את התורה. אחד מסכים לעשות ברית והשני לא. מי אדם יותר ישר? זה שלא רוצה לעשות ברית, הוא לא צבוע. זה שהוא בור ועם הארץ והוא לא יודע שהתורה היא מבורא עולם, זו בעיה חמורה. אבל לפחות הוא עקבי לאורך כל הדרך. אם אני הייתי מאמין, הייתי הולך עד הסוף. עכשיו שאני כופר, אני הולך עד הסוף. אני לא תוכנית כבקשתך, יום כאן, יום כאן. יום אחד אני בעד הדת, רוב הזמן אני נגד הדת. מקפץ. מקפץ לו בין הערים ובין השבילים. מי שאמיתי, אמיתי עד הסוף. אם אתה לא מאמין, אז עד הסוף. אתה מאמין, עד הסוף. זה מה שאמר אליהו הנביא לעם, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו. ואם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. נכון? זה אפשר היה גם להגיד היום. לבוא לרוב המסורתיים, אלה שקוראים לעצמם מסורתיים. יש להם כיפה בגודל של שקל, ג'ין, סנדלים, כן, שער מטולטל, ואומנם יש להם כיפה, אז הם חצי דתיים, חצי חילונים. זה נקרא בלשון הסלנג דתילונים. חצי דתיים, חצי חילונים. מה פירוש? אתן לכם דוגמה. מצד אחד הוא שומר שבת, אי אפשר לערער על זה. לא מדליק אש, לא נוסע באוטו, בא לבית כנסת, מתעטף בתלית, מתפלל, בסדר, שומר שבת. למרות שהכיפה שלו בגודל של שקל, אבל הוא שומר שבת. כשר, בדרך כלל אוכל כשר. קונה בשר כשר, קונה אוכל כשר, לא אוכל בשר וחלב. אבל מה? יש לו טלוויזיה בבית. כל היום זימה וזנות ועבודה זרה ולשון הרע. צד אחד שומר מצוות, בא לבית כנסת, מניח תפילין, שחריד, לפעמים מתפלל שש בבוקר. מצד שני, כל ערב מגיע הביתה, יושב, רואה בחורות ערומות בטלוויזיה, שירי אגבים, שירי גויים, כפירה, ליצנות, רוצחים את התורה יום ולילה. זה הדתילונים שבעם. יש כאלה מיליון, דרך אגב, בישראל. מיליון כאלה. חצי מהחיים שלהם שמירת מצוות, חצי מהחיים שלהם סדום ועמורה. סדום ועמורה. בדרך כלל אתה גם רואה שההשקפה שלהם רקובה מן היסוד. אין להם כבוד חכמים, אין להם אמונה בגמרא, מערערים על גדולי הרבנים. יש ביניהם כאלה שוטים שמסוגלים בדקה אחת לדבר על הרמב״ם הקדוש, גדול הפוסקים, ועל הכופר ליבוביץ', ישעיהו ליבוביץ', מדברים עליהם באותה נשימה. כן?
מדברים עכשיו על יעלום ועל חתיכת צועה, ומזכירים את שניהם באותו משפט כאילו הם ברי פלוקטה, שזה הנבל הכופר שמסית לעבודה זרה ולכפירה, מדברים עליו ועל הרמב״ם כאילו פה מדובר כאן על איזה שני פילוסופים הוגי דעות שנלחמו זה בזה. זה מראה לך את הבורות שלהם. אתה משווה את הטרף הזה לגדול הפוסקים, לרמב״ם הקדוש. ברמב״ם כל אות מדקדקים בישיבות כחוט השערה, למה פה אמר ככה ופה ככה. מה זה? זה אפילו הגויים שמו פסל שלו בוושינגטון, אחד מ-18 אנשים הכי חכמים שחיו אי פעם. אני תמיד צוחק, אני אומר, אם היו מכירים את כל התנאים והמוראים בגמרא, כל וושינגטון הייתה מלאה פסלים. כל השמות בגמרא, היו צריכים לשים פסלים בכל וושינגטון ממלא. כולם, מי זה? זה רבי עקיבא, זה רבי שמעון, זה רבי יוחנן, זה ריש לקיש. כל וושינגטון היו ממלאים פסלים. לא מכירים, מכירים את הרמב״ם, שהוא גם היה דוקטור ומדען ומתמטיקאי ופילוסוף. תדעו לכם, כל פעם שאתם שומעים חילונים משבחים את הרמב״ם או גויים, שלא תתפעלו מהם. הם לא משבחים אותם על זה שהם רבנים, על זה שהוא היה רב. מה פתאום? הם משבחים אותו על זה שהיה דוקטור. דוקטור יותר חשוב בעיניהם, כולל הדתילונים. אני אשאל אתכם שאלה. אנחנו אומרים דברי אמת. מי שלא מסכים, שירים את היד, יגיד לי למה אני אומר משהו שהוא לא אמת. כל עוד אתם שותקים, שתיקה כהודעה. אין לי בעיה שיפריעו לי. תגיד, למה אתה לא מסכים? ונשמע את הדעה שלך. איך אומרים? חופש הביטוי. אצלי באמת יש חופש הביטוי. אני לא פוחד. תמיד אני מוכן שישאלו שאלות. מוכן, אין בעיה. באמצע הדרשה. אבל אני אשאל אתכם שאלה. כך עכשיו 100,000 דתיים לאומים. מה שנקרא בעם כיפות סרוגות. תשאל אחד מהם, מה החלום שלך? שהבן שלך יהיה טייס קרב, טייס F-16, סגן אלוף, או אלוף משנה, או אברך כולל תלמיד חכם? מתוך 100,000 דתיים לאומים, מה אתם אומרים תהיה התשובה? כמעט אצל כולם, תמיד לכל כלל שיוצא מן הכלל. כמה מהם יגידו, אני רוצה שהבן שלי יהיה אברך כולל עמל בתורה? כמה? אתה יותר מדי אופטימי. הלוואי, אני הייתי חותם על זה עכשיו בלי היסוס. הוא אמר 10% היו אומרים שיהיו אברכים. אני אומר 10% היו אומרים שאני רוצה שהבן שלי אחוז. אתה יודע איך אני יודע? אתה ראית את התגובות שלהם נגד האברכים, איך הם מדברים? פרזיטים, משתמטים. הם מדברים על האברכים כאילו שהם איזה זבל ברחוב. הם עם הכיפות, ככה. ככה הם מדברים עליהם, בתגובות שלהם. בכל מיני כתבות. אנשים שולחים לי את זה, אני רואה את זה, אני לא מאמין למשמע אוזניי. תגיד לי, זה בנט, גם יש לו כיפה על הראש, נכון? לפני כמה שנים, עם מי הוא התחבר ונהיה שותף שלו, בעל ואישה? עם מי? המאמן של הדור. הוא ויאיר לפיד נהיו בעל ואישה. עשו חומה נגד החרדים להשמיד את הישיבות. חרדי היה מסוגל לעשות כזה דבר, לעשות יד אחת עם שונא התורה מספר אחד בעולם, כדי למוטט את האברכים ואת הישיבות ולמעט תורה בישראל? חרדי עם השקפה חרדית, היה מסוגל? לא היה מסוגל לקחת על עצמו כזו אחריות. הוא לא נשבר בשום פנים ואופן, נדבק בו בצורה הזאת עד הסוף, ובאמת עשו נזק לישיבות שעד היום לא התרוששו ממנו. עד היום. יש אברכים שנזרקו מהישיבות כי לא היה תקציב והידרדרו לתרבות רעה. אני מדבר על בנט. מה? עוד לא התחיל לקבל את העונש שלו. אתה יודע איזה עונש מחכה לו בעולם? אתה יודע מה זה ביטול תורה של מאות אלפים? אתה יודע מה זה 4 שנים, מאות אלפים, ביטול תורה, עוגמת נפש, אנשים איבדו את כל מה שיש להם, אברכים, כוללים נסגרו. אתה יודע מה זה? אתה יודע שבגללו עד עכשיו יש ביקורות בכוללים, אם אברך אחד הלך לקופת חולים עם אשתו והם מגיעים ואחד חסר, אתה יודע איזה כנסות נותנים לכוללים? הכוללים מתמוטטים, הכל באשמתו. החורבן שהוא הביא עלינו זה כמו טיטוס ואנטיוכוס, ועוד מסתכלים עליו כאילו שזה איזה ימני אוהב העם. מישהו אוהב העם הולך להשמיד ישיבות? איפה נשמע כזה דבר? אלה רשעים הכי גדולים, כמו שהרב עובדיה זצ"ל אמר, מפלגה של גויים, לא בית יהודי, מפלגה של גויים,
לא פלא שמים בחורה כמו גויה, שאיך שהיא מדברת ואיך שהיא מבזה את הרבנות, ורוצה לשלוט מי יהיה דיין בבית דין. בור ועם הארץ, משנה אחת היא לא יודעת, מחללת שבת, מי יודע עוד איזה עבירות היא עושה מאחרי הקלעים, שמו את העבד הזה כשהיא תמלוך על הרבנים, על הדיינים. אתה יודע מה זה להיות דיין? זה מינימום 30 שנה של עמל התורה. שופטים זה קריקטורות ליד דיינים. אני לא צריך לספר לך ביהדות כמה דין, טילי טילים של הלכות יש, שפה בבית משפט חילוני בכלל לא מתייחסים לזה בכלל. כל דבר, כל צד בהלכה, תראה שוטים, כמה, כל תשובה, חכם עובדיה 20 עמודים, וכן, והוא מלבן את הסוגיה, כל ויש עשרות אלפי נושאים. אתם שומעים מה אני אומר? אז מה אני אומר? אז להיות דיין זה ים של עמל של הרבה הרבה שנים, להיות בקי בכל שנו משפט, זה לא צחוק. כן? והיא, הליצנית הזאת, רוצה להחליט את מי למנות לדיינים, לשלוט בוועדה לזה. אני לא מבין, אני לא דוקטור. אני לא דוקטור, אני לא יודע לרפא אנשים, אני לא יודע, נכון? אז עכשיו תאר לך שאני רוצה להשתלט על כל הרופאים בארץ ולהחליט מי יהיה רופא ומי לא. מי יהיה ראש מחלקה, מי לא. יש ליצנות יותר גדולה מזאת. יבואו אליי, יגידו לי, סליחה אדוני, איזה הכשרה של רופא יש לך? כמה שנים עסקת ברפואה? כלום. לא יודע אפילו איפה הלבלב. בקושי אני יודע איזה צד הלב. גם זה בקושי. עכשיו אני רוצה לבוא לרופא הזה 30 שנה באיכילוב, להגיד לו, אני אחליט אם אתה תהיה או הוא יהיה. תגיד לי, הגזמת אדוני. לך תתעסק בדברים שאתה מבין. מה אתה בא עכשיו לשלוט עלינו? נכון או לא? ראיתם איך היא צרכה בכנסת? ראיתם את זה או לא? מישהו שלח לי את הסרטון הזה, מרתתי צערותיי מרוב הצבים, חצופה כזאת. איזה צריכות נגד החרדים, שהחרדים שולטים בוועדת הדיינים. מי ישלוט? את בכלל יודעת לקרוא עברית? מה למדת? איזה הכשרה יש לך? סוגיה אחת, דף גמרא את יכולה לקרוא בכלל? מה את עכשיו שמו אותך להיות שולטת פה? לא מספיק לה שהיא שלטה בכל הבתי משפט פה. אז היא רוצה גם לשלוט בבתי דין. ליצנות, עולם של ליצנות. איפה אנחנו חיים? אנשים שלא יודעים א' ב', רוצים לשלוט בדיינים, ראשי ישיבות. אתם יודעים, בסיטואציה מסוימת, יש דיינים בני 70-80, למדו איזה 70 שנה רצוף תורה מהבוקר עד הלילה, והעם הארץ הזאת רוצה לשלוט עליהם, להחליט מי יקבל, מי ימונה, מי יפוטר. זה מה שקורה פה. על זה אנחנו אומרים בתפילה, עבדים משלו בנו, פורק אין מי אדם. זה העונש הכי גדול. הערבים פה השתלטו עלינו, רועדים מהם. תראו את הבדואים, ראיתם את הסרטון על הבדואים בדרום? מאות מאחזים יש להם, מאות, מלא, כל הדרום מלא. מאות אלפים השתלטו על כל הדרום, מדינה בתוך מדינה. אין מה לעשות. במדינה הזאת יש כמה מדינות. יש את הפלסטינאים במזרח ירושלים, כל האזורים שם. יש פה בדרום תל אביב את הסודנים והאריתראים, 120 אלף השתלטו על כל דרום תל אביב. גם להם יש מדינה משל עצמם. שוטר פוחד להיכנס לשם. יש להם אוטונומיה. ויש לך את הבדואים בדרום, גם כן מאות אלפים שם, השתלטו לך על כל הדרום. כמה מדינות? 4 מדינות, בתוך מדינה כזאת קטנה בגודל של ניו ג'רזי. גודל של ניו ג'רזי. 4 מדינות, 4 לאומים. סודנים ואריתראים, מוסלמים, צמאי דם. ראיתם את הסרטון איך הם מקללים אנשים? ראיתם או לא? איך הם אומרים שהמדינה שייכת להם? להרוג את כל היהודים? מול המצלמה, לא מתבייש, ואיזה כללות. לא יאומן כי סופר. זה הסודנים. בעזרתם של הבגץ, הבגץ באדם, תנו להם, יש להם זכויות, נכנסו כגנבים. אתם יודעים, אם אתה תיכנס לאיראן, דרך הגדר, ויתפסו אותך, יתנו לך בית בתל אביב, בטהרן? מה יתנו לך? עונש מוות? לא יגיע לבית משפט, במקום יורים בך. איך שנכנסת ישר מרססים אותך. זה לעיתון לא יגיע אפילו.
מה השאלה פה בכלל? נכנסת למדינה שלנו, אתה פורץ. פורץ, מותר לך להרוג, זה הגנה עצמית. אלה הם מקבלים וזה, ובסוף מה אומרים? זה מקום שלנו, אתם לא, אתם לא פה, אתם לא שייכים לפה. מול המצלמות. אז מה המציאות, רבותיי? המציאות היא פה, זה מה שכתוב בגמרא, אין לנו על מי לסמוך בסוף, אלא על אבינו שבשמיים. אין לנו על מי לסמוך. בסופו של דבר, רק זה. ואם השם יגאל אותנו, יגאל. ואם לא יגאל אותנו, עוד דור שניים לא יישאר פה כלום. זה המציאות. ככל שיותר ויותר האינטרנט חודר לעולם החרדי, הוא מפיל יותר ויותר חללים. עוד ילדים נופלים, עוד מסוממים, עוד כאלה נופלים בעריות, עוד משכבי זכר, משכבי תועבה. אחד הסכנות הכי גדולות במדינה, אחד הסכנות הכי גדולות, הרבה אנשים מבינים את זה, אבל הם לא מבינים את זה מספיק. אחד הסכנות הכי גדולות כרגע במדינה, בכלל בעולם, אבל פה במיוחד, במיוחד בתל אביב, זה המשכבי זכר, תועבה. מצעדי תועבה, כל העבירות שנעשות פה. יש לך פה מאות אלפים של סוטים, שעושים עבירות של סקילה וקראת כל יום, מאות אלפים כאלה. תחבר את זה עכשיו 20, 30, 40 שנה. זה נס שאנחנו נושמים פה בכלל. הזעם של הקדוש ברוך הוא על המקום הזה, הוא יקדיש בסוף את השאה. אולי זה כל הקורונה הזאת רק בגלל זה. אני אקרא לכם, שלא תגידו שאני אומר דברים מדעתי. אני אקרא לכם מה כתוב על זה במקורות. מה כתוב על זה במקורות? קודם כל צריכים לדעת, כל אדם שהוא מחלל שבת, כל אדם שהוא הומוסקסואל, כל אדם שאוכל טרפות, כל אחד שהוא גנב, כל אחד שמדבר כל היום לשון הרע, כולם מוגדרים בתורה כרשעים גמורים. ואסור להגן ולסנגר ולהתחנף לרשעים. שנאמר, מצדיק רשע, מצדיק רשע. אני בעד בנט, אני בעד יאיר לפיד, אני בעד מרץ. ככה מדברים אנשים פה, חלק יש להם גם כיפה על הראש. מצדיק רשע ומרשיע צדיק, תועבת השם גם שניהם. אחד שאומר על צדיק שהוא רשע, ואחד שאומר על רשע שהוא צדיק, שניהם אותו דבר, תועבה בעיני השם. להגיד על צדיק שהוא רשע זה תועבה, להגיד על רשע שהוא צדיק, תועבה. יש הרבה דרשנים בימינו, הם לא מתכוונים לרע. את זה אני בטוח. באמת כוונתם לחזק את העם, אבל הם עוברים על עבירה חמורה מאוד כמעט בכל דרשה שלהם. הם אומרים לקהל של מחללי שבת, וסוטים, ואוכלי טרפות, וגנבים, ושקרנים, ומה לא. יושבים להם בקהל כאלה אנשים, ומה הם אומרים להם? צדיקים, שהם אוהב אתכם, צדיקים שלי, חמודים שלי, אהובים שלי, וזה נגד ההלכה. שימו לב, במקום אחר כתוב, אומר לרשע צדיק אתה, יקבו עמים. אתם יודעים מה זה? כאילו יכניסו לו חנית בלב. יקבו עמים, זה כתוב במשלי, שלמה המלך. והוא מעניין החנופה, כמה צריכים להיזהר לא להתחנף לרשעים, ולא לפחד מהם, ולהקות את שיניהם, כמו שאומרים בהגדה של פסח. רשע, מה הוא אומר? אף אתה כה את שיניו, אל תעשה לו שום חשבון ואל תתחנף אליו, ובוודאי, בוודאי אל תיכנע בפניו. תראו מה כתוב. כתוב ככה, ואתה ידבר על מצדיק רשע, הוא מהפך בזכותו, מחפש עליו זכויות. הוא לא יודע, הוא לא אשם, הוא ככה, הוא טוב, הוא בן אדם טוב, זה לא נכון. ככה מדברים היום, ככה אתה שומע בכל פינה, איפה שלא תלך אתה שומע את הדיבורים האלה. זה עבירות חמורות, וגם על העבירות האלה יש עונשים חמורים. אסור לעולם להוציא מהפה את המילה על מחלל שבת שהוא בן אדם טוב. אחד שיורק על הקדוש ברוך הוא, הוא בז לו, כפוי טובה אליו, לא שומר את הברית עם בורא עולם. מה זה שבת? אותי בני וביניכם, מה זה שבת? ושאמרו בני ישראל את השבת,
לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם, אות. בן אדם שמחלל שבת דינו כגוי לכל דבר, בשולחן ארוך. אין לו עולם הבא, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. מות בעולם הזה יומת בעולם הבא, כותב הרמב״ם. בן אדם שמורד ובורא עולם, בן אדם שהוא כפוי טובה, בן אדם שיודע שלחלל שבת זה עבירה כזו חמורה ומצפצף ועושה כל מה שבא לו, אתה יכול להגיד עליו שהוא בן אדם טוב? בוא נראה שהוא יירק על אבא שלך אם תגיד שהוא בן אדם טוב. אחד שיזרוק אבנים על אבא שלך בשכונה, אתה תגיד עליו שהוא בן אדם טוב? מה אתה הולך לחבק אותו? הוא יורק על אבא שלך, זורק עליו אבנים, הוא כפוי טובה אליו. אבא שלך זה מקור הפרנסה שלו, והוא הולך ויורק על אבא שלך. זה בדיוק מה שקורה פה. למה לייפות את המציאות? למה לשקר? למה לא לומר את האמת? כל יהודי בעולם שמורד בבורא עולם, אוכל ביום כיפור, אוכל חמץ בפסח, מחלל שבת, חי עם החבר שלו ומתחתן איתו, עושים תועבה, עושים כל מיני דברים כמו שקורה פה, אלה אי אפשר להגיד עליהם אנשים טובים. אתה יכול להגיד טועים, אתה יכול להגיד בורים ועמי ארצות, אתה יכול להגיד גידלו אותם כגויים, אתה יכול למצוא תשובות למה הם כאלה. אבל להגיד עליהם, יש לי דרשה שלמה, עשיתי אותה במושב בן זכאי, ביום העצמאות, לפני שנה. לא הפעם, לא יום העצמאות האחרון, הכל התבטל, בשנה שלפני. שם הדרשה, תשמעו אותה. יש לי חבר חילוני, אחלה גבר. האם מותר להגיד כזה משפט? דרשה שלמה, עם כל המקורות. אנשים יצאו משם מסוחררים. הרבה אנשים באים ואומרים, יש לי חבר, מה זה בן אדם טוב? אני אומר לו, שומר שבת? לא, בכלל לא דתי, אתאיסט. איך אתה אומר שהוא בן אדם טוב? למי הוא בן אדם טוב? לאנשים, לחתולים, לאכברים, אבל לבורא עולם הוא בן אדם טוב? בורא עולם נותן לו חמצן, משתמש בו נגדו. נותן לו אוכל, משתמש בו נגדו. נותן לו חיים, משתמש בו נגדו. איך אפשר להגיד עליו שהוא בן אדם טוב? קראת פעם את התנך, מה כתוב על כאלה אנשים? איך אפשר להגיד על בן אדם כזה בן אדם טוב? כן. שאלה יפה. זה מה שנקרא בלשון הישיבות, סיפורי חסידים. סיפורי חסידים. אם היה או לא, זה רק השם יודע. יש לנו הלכה. לא מעניין אותנו מה עשה מישהו ספציפי. מעניין... לא, אז אני אגיד לך משהו. תראה, הוא היה לפני 100 שנה, משהו כזה. יש אנשים אומרים לי, אני נתתי דרשה שאסור לעזוב את ארץ הקודש ולנסוע לאומן. הבאתי מלא מקורות. לא יודע אם ראית את הסרטון הזה. אז אחד אמר לי על שם של איזה רב מפורסם, לא רב, הוא יותר פוליטיקאי. קוראים לו הרב, מסתם הוא פוליטיקאי. הוא הלך לשם. אמרתי לו, אז מה, התורה עכשיו משעובדת לו? בגלל שהוא הלך לשם? אני מביא לך מקורות הלכתיים, תענה לי. אל תראי לי ראייה, הרב ההוא הלך והרב ההוא אמר. אנחנו, אני עכשיו לא, אני לא ממציא מדעתי, שלא תחשוב שאני יש לי דעה. זה כמו מה שאני עכשיו עשיתי. זה כמו... לא, זה כמו שאני עכשיו... אז הנה, זה כמו שאני עכשיו עשיתי. שאמרתי, יש את החילוני הזה, אומר, אני לא אעשה ברית מילה. לא אעשה. אז אני אמרתי, שיבחתי אותו, נכון? על מה שיבחתי אותו? על זה שהוא לפחות לא צבוע. על זה שהוא לא צבוע, הבנת? אז נכון, זה לא עכשיו... זה שווח שהוא בעצם גנאי. הבנת מה העניין? אוקיי, אותו דבר שם. מדברים על איזה אחד, למשל, הוא ראה נבלה בשוק, אומר, תראה איזה שיניים יפות יש לה. זה בדיחה הרי, אתה לא מבין? כאילו להגיד, אפילו באדם הכי רשע יש איזה משהו טוב. זה גם אני אומר. אין מה, חילונים אין כאלה עם לב זהב שמוכנים לעזור ולעבוד ולתרום, ואני יודע מה, ומוכנים למסור נפש להגן על המולדת. זה מה שאנחנו עושים. מה אנחנו עושים? תופסים עכשיו בחור שעושה את כל העבירות שבתורה, נתפסים בנקודה טובה שלו ומעוררים אותה שיחזור בתשובה.
יפה מאוד, אז אנחנו לא חולקים, מסכימים. הלאה, נתקדם הלאה. בואו רק אני אקרא לכם, שלא תגידו אני אומר. כן. אסור להכפיש אף אדם. אסור להגיד לו אתה צדיק. אז שמת לב מה אני דיברתי? אני לא אמרתי לך את עכשיו לבזות אנשים. אין כזה דבר. אין כזה דבר. תשמע, המטרה לא מקדשת את האמצעים. תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. אם עכשיו צריך לשלוח בחור לישיבה ואין כסף, ואם נשלח אותו לישיבה הוא יחזור בתשובה, מותר לי לפרוץ לך לבית, לגנוב לך כסף ולשלוח אותו לישיבה? למה לא? המטרה מקדשת את האמצעים. נשלח בחור לישיבה, הוא יחזור בתשובה, כפרת עוונות, אז הפסדת כמה אלפי שקלים. אז מה קרה? לא כל דבר מותר רק בגלל שזה דבר חיובי, כן? לכן אותו דבר פה. יש כללים. תגיד שבורא עולם אמר שהכת חנפים אינם מקבלים פני שכינה. כתוב בגמרא. זה כתוב באורחות צדיקים בשער החנופה. לא ידעו שאם תשבח רשעים, אז זה יהיה כביכול פתח בשבילם, אולי כן הם ירצו להיות דתיים. כולם יודעים את זה, זה לא איזה חידוש גדול. ואף על פי כן אסור. אתה יודע למה אסור? אני אגיד לך למה. כי ברגע שאתה משבח את הרשעים, קודם כל הורדת להם את המוטיבציה להשתנות. כי אם הרב אומר לי שאני צדיק בזמן שאני הומו מחלל שבת, אז מה יש לי להשתנות? אז מה הבעיה? הנה, הוא אומר לי שאני צדיק. אז מצוין, יש לי על מי לסמוך. זה אחד. שתיים, זה מחליש את כל העם. אלה שחזרו באמת בתשובה וויתרו על התענוגות והתאוות שלהם, ברגע שהם רואים שהרב מתחנף לאותו מחלל שבת רשע בגלל שנתן איזה צ'ק, או בגלל שהוא איזה חבר כנסת, או בגלל שהוא איזה שחקן כדורגל מפורסם, וכולם מתחנפים ומקרקרים סביבו, מה יגידו כל הצעירים שהתחזקו? כל פה מסחרה, כל פה בלוף. אנחנו מוסרים נפש, באים לשיעורי תורה, הפסקנו עם הבחורות, הפסקנו עם פגם הברית. זה עוד כל העבירות שבתורה עושה, ותראה איך הרב מקרקר מסביבו. מה קורה? מחליש אלפים. מחליש. תראה, אני אספר לך מעשה שהיה באמריקה. יש איזה רב חסיד באמריקה. נכנס לו איזה חילוני לבית כנסת, מביא לו צ'ק תרומה 100,000 דולר. לעולם לא ראה אותו. נכנס, נותן לו צ'ק, כבוד הרב, אני רוצה לתת פה תרומה, 100,000 דולר. לעולם לא היה בבית כנסת, לא ראו את פניו. אומר לו הרב, אני מצטער, יש לי שאלה לשאול אותך, כן? אומר, אתה שומר שבת? אומר לו, אני חילוני. אם ככה, אני לא יכול לקבל את התרומה שלך. מחזיר לו חזרה את הצ'ק. הוא אומר לו, רגע, רגע, כבוד הרב, נכון, אני חילוני, אבל הביזנס שלי לא עובד בשבת. זה לא כסף של שבת, אל תדאג. אומר לו הרב, אף על פי כן, לא יכול לקבל ממך את הצ'ק. אומר לו, למה? למה? אומר לו, אם אני לוקח ממך את הצ'ק, אני גוזר עליך גזר דין מוות, לנצח נצחים. שואל החילוני, למה? לא הבנתי. אומר לו, למה באת לתת לי עכשיו צ'ק 100,000 דולר? אנחנו מכירים, עשיתי לך איזה טובה, כלום. אתה גם לא דתי, אתה לא בא ללמוד תורה, אתה לא בא לתפילות. למה פתאום החלטת להיכנס לבית כנסת ולתת כזה צ'ק שמן? כי מרוב העבירות שלך, המצפון שלך הורג אותך. אתה יודע שאתה מורד בבורא עולם כל דקה בחייך, כדי להשקיט את המצפון ואת הסבל הפנימי שיש לך בחיי שקר שלך, אתה החלטת לבוא לתת צ'ק גדול מאוד, תרומה גדולה, יוצאת דופן, כדי שתוכל להרגיש טוב ולהמשיך עוד 30 שנה לחלל שבת. אני לא אשתף פעולה עם זה. תחזור כשאתה שומר שבת. בלי צ'ק, עם צ'ק, זה כבר פחות חשוב. קודם כל תציל את נשמתך, אחרי זה תדאג לנו. הוא הלך במפח נפש. חזר בשבוע שאחרי יום ראשון, אחרי השבת. עוד פעם נכנס עם הצ'ק, ועוד הרב, תדע לך, כל השבוע הדברים שאמרת לי לא נתנו לי מנוחה. איזה בן אדם יסרב לצ'ק של 100,000 דולר, ועוד אומר לי כאלה דברים בפנים. אבל לא יכולתי לישון, אמרתי, בוא הנה, הוא צודק, תראה, הוא לא הסכים לקחת ממני, כי באמת אני רוצה לתת את זה כשוחד, כדי להשתיק את המצפון. אבל השבת שמרתי, הנה, עכשיו אתה יכול לקחת את הצ'ק. אז הרב הוא הרוויח, גם הציל את הנשמה וגם קיבל את הצ'ק. הבנת? לכן תדע, אני אומר לך מניסיון, אתה לא צריך את הניסיון שלי, זה כתוב בספרים, בכולם.
אין מן דפליג. בכל הספרים כתוב, אסור לתת מחמאה אחת למחלל שבת. אפילו הקים בית כנסת, אפילו מימן את כל הישיבה. אסור בפומבי לתת לו מחמאה אחת, כתוב ברוחות צדיקים, גם כשעשה מצווה לשם שמיים, אסור לשבחו. אסור. אתה יכול להגיד לו בשקט, תודה רבה, מעריכים מאוד את התרומה שלך, בזכות שתרמת לישיבה, השם יזכה אותך לחזור בתשובה שלמה, אתה ובניך ואשתך, ובזכות זה יהיה לך שלום בית, ובזכות זה יהיה לך פרנסה ברבע, הכל אתה יכול להגיד לו. ודאי שעדיף שהוא ישמור שעה אחת מאשר כלום. כמה שיעשה יותר, עדיף. אבל אין לנו היתר לתת היתרים נגד ההלכה. אסור להגיד לו, מותר לעשות כך וכך. למשל, אם הוא אומר לך, הוא אומר לך, אני רוצה במקום לנהוג במכונית, לקחת את הגוי שעובד אצלי, שהוא יסיע אותי לבית כנסת בשבת. ודאי שזה עדיף מאשר היהודי ינהג, נכון? אבל אסור לנו להגיד כזה דבר מותר. צריכים להגיד לו, זה פחות גרוע מזה שאתה תנהג. אסור להגיד לו, כן, תיקח את הגוי שיסיע אותך. בלשון הוראה, כי הפסיכולוגיה של האדם שרב יגיד לו, או בחור דתי יגיד לו, כן, כן, תיקח את הגוי שיסיע אותך, הוא מבין מזה יותר. אסור להגיד לו מותר, צריך להגיד זה פחות חמור, פחות חמור. ואז הוא מבין שעדיף שיעשה ככה מאשר איך שהוא עושה. אבל להגיד לו מותר אסור. עכשיו בואו אני אקרא לכם מה כתוב, אל תגידו אני אמרתי, אני לא אומר כלום, אני רק קורא. קריין. אומר ככה, ושנאמר, שימו לב, אומר, ואתה ידבר על מצדיק רשע ומהפך בזכותו שלא בפניו. הרשע לא פה, מדברים עליו עכשיו, אבל לא פה, לא צריך להתחנף אליו, בלי חנופה. זה עכשיו אתה מגן על איזה אחד רשע. ולא מדרך חנופה, רק באהבתו אותו. אוהב את אותו מחלל שבת, אוהב אותו, חבר, סחבק, עושה לו ג'סטות. ואשר הוא יקר בעיניו, נגיד זה בן דוד שלו, אז יש לו נגיעות, אחיו, אבא שלו, אנשים שקרובים אליו, כן? ואמר, כי תועבת השם הוא. אתה מדבר עכשיו על הבן דוד שלך, או על איזה מישהו שאתה יודע שהוא מחלל שבת, ואתה מצדיק אותו ואומר שבן אדם טוב וכו' וזה, הוא לא השם, כל מיני סיפורים. מיד אתה נכנס בקטגוריה של תועבה בעיני השם, כמו ההומואים. לא, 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 עוד פעם, אתה סוטה לגמרי מה שאני אומר. אני לא אמרתי שעדיף שיהיה חילוני, איפה שמעת כזה דבר? אני אמרתי, עושים מוסרים נפש להציל אותו מלהיות חילוני. אבל לבוא ולהגיד עליו שהוא צדיק והוא בסדר, הוא בן אדם טוב והשם אוהב אותו, זה שקרים. וכתוב, דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי, ועכשיו אני קורא לך פה מפורש, שאדם כזה מכניס את עצמו בקטגוריה של אנשים מתועבים. בן אדם. צריך לחשוב מיליון פעמים לפני שהוא יעשה דבר שהוא יחשב לתועבה בעיני השם. אין דבר יותר גרוע מזה. אני לא צריך לספר לך על מי נאמר תועבה, כן? אז תראה מה כתוב כאן. ואמר כי תועבת השם הוא, כי האדם חייב, חייב לסנוע אויבי השם. חייב לסנוע אותם. מי שאוהב רשעים, שמזלזלים ברבנים ובתורה וכופרים וכותבים כל מיני דברים נגד הדת ועושים מסחרה מהחרדים. שמה, אני קורא לך שלא, עוד פעם שוב, שלא תגידו, אני אמרתי, אני לא אומר כלום, אני עכשיו, אני פה, מחר לא תזכרו שהייתי פה, תזכרו רק מה קראתי לכם. כי האדם חייב לסנוע אויבי השם. כמו שנאמר, הלא משנאיך השם אסנה, פסוק מפורש בתהילים. דוד המלך ברוח הקודש, זה לא צחוק. וחייב להקלותם. אתה יודע מה זה להקלותם? לעשות אותם קלים, כמו בזויים. מה? זה טייס קרב, זה מפקד טייסת. לא מתקרב לציפורן של הילד הזה בתלמוד תורה, בעיני השם. זה סגן אלוף, זה שר הביטחון, זה ראש הממשלה, זה שופט בבגץ.
אבק ברוח, הלכלוך של הציפורן של סעדיה, ילד תימני, במושב שלומד גמרא, עולה עליו פי אלף דרגות. זה השם אמר, לא אני. אנחנו בראש החילוני שהכניסו לנו פה במדינה הזאת, מעריצים כדורגלנים, מעריצים זמרים, מעריצים טייסי קרב, מעריצים פוליטיקאים, בגלל שאנחנו שוטים, בגלל שהכניסו לנו את הכפירה הזאת מגיל אפס. אבל מי שגדל באמת בתורה, מבין שהיחידים, היחידים שראויים להרצה זה עמלי תורה. היחידים, אין אף אדם שראוי להרצה גדולה חוץ מעמלי תורה בעלי מידות טובות. יש כאלה עמלי תורה שיש להם מידות מושחתות. עליהם נאמר, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוחה בשוק טובה ממנו. אז ודאי שהוא לא ראוי להרצה. גם אם הוא יודע את כל הגמרא בעל פה, כן? מדובר כאן על אנשים שיש להם גם מידות טובות, לא רק עמלי תורה, כן? אני אמשיך לקרוא. הלא משנאיך השם אשנא, וחייב להקלותם, כמו שנאמר, ובוזי היכלו. ובוזי, ככה השם מצווה. מי שמבזה אותי, היכלו. הבנת? מידה כנגד מידה. זה כתוב בשמואל א', פסוק למד, וזה פרק ב' פסוק למד, וזה האיש, שים לב, וזה האיש לא די שלא ישנאם, לא רק שלא שונא אותם ולא יקלה אותם, אך יאהבם ויכבדם ויצדיקם, וכמה לא עוונות וחטאות. אתה יודע מה זה? אתה יודע כמה חרדים יאכלו אותה בגדול? על זה שהם נותנים כף זכות למחללי שבת ולכל מיני סוטים, ומצדיקים אותם ומדברים בעדה ומוצאים עליהם דברים נחמדים להגיד עליהם, בזמן שהם מרתיחים את העולם בזעם של הקדוש ברוך הוא. מה אתה חושב, כל הצרות האלה שיש לנו פה כבר 70 שנה, ממה זה בא? עכשיו תראה מה הוא ממשיך לומר, כי בכבוד הרשעים תחזקנה ידי החוטאים. ברגע שאתה מכבד את החוטאים, אז כולם אומרים, זה לא כל כך נורא לבוא לבית כנסת עם אוטו. זה לא נורא להיות עם קוקו וקעקועים ועגילים וג'ינס וישבן בחוץ וחורים בברכיים, לבוש כמו גוי ובא, מחזיק את הסידור הפוך, יוצא החוצה באמצע התפילה לעשן. זה לא כל כך נורא. הנה, תראה איך הרב מכבד אותו. אז למה אני מתאמץ? שים לב, זה דברים בדוקים. כי בכבוד הרשעים תחזקנה ידי החוטאים, ולא ישקצו בני אדם את העבירות. העבירות נסבלות, אין שום בעיה עם העבירות. ולא יגנו את החטא, וגם תמשול יד הרשע בסיבת הכבוד. כולם נותנים להם כבוד לכל הכופרים האלה, כן? ויהיו דבריו נשמעים, הכופרים פתאום מקבלים כבוד, רואים שאיך הרבנים מתחנחנים אליהם. מה אתה מתחנחן לביבי? מה אתה מתחנחן אליו בכלל? מי? הוא מחלל שבת ואוכל שרצים. מה אתה מתחנחן אליו? לא, אנחנו רוצים, זה טוב. שים לב, על זה מדובר, על כאלה מצבים, שאנשים באים, ושרים לו, נכנס לישיבה, ימים האל מלך תוסיף. מה זה, זה הגזמת. טוב, הוא באמת הרע במיעוטו, מכל אלה שיושבים מסביבו, בסדר, אני לא אומר שלא. אבל לבוא, לתת לו, לשיר לו שירים ששרים לרב עובדיה, ששרו בזמנו לרב אלישיב או לגדולי עולם, איפה הבושה פה? חרדים איבדו את הראש, איבדו את הראש. זה מה שקורה פה היום. אז תראה מה כתוב. וימשוך רבים אחריו, וגם ישפיל הצדיקים והחכמים. זה באופן טבעי פוגע בצדיקים האמיתיים, שכבר אף אחד לא מתייחס אליהם. מה? תראה למי מתחנפים? לפוליטיקאים, לכדורגלנים, כן? ומה עוד כתוב? בל יעצור כוח, לא יעצור את עצמו הכוונה, להשיב רבים מאבון, כמו שכתוב, תועבת רשע ישר דרך. שומעים? אי אפשר שרשע וישרות יהיו שניהם על אותו כיוון, אין כזה דבר, זה אחד ההפך של השני. הוא כתיב, בית רשעים יושמד ואוהל ישרים יפריח. בתים של רשעים סופם להישמד, בתים של אוהל ישרים יפריח, הכוונה יפרח,
והוא בהינתן כבוד לרשעים ושפל הצדיקים, אין המון העם מהדרים אחר עבודת השם. אף אחד לא מעוניין. אל תהיו פנאטים, עזוב. כן? וזה תכלית אובדן הנשמות. עכשיו אני אגיד לך משהו קצת קשה, אבל זה 100% אמת. כל אלה שרצים לחילונים, אפילו כדי לזכות אותם באיזה מצווה, ואומרים להם, אתם צדיקים, אין לכם מה לדאוג, הרב שלנו אמר, אין כזה דבר חילונים, הם רוצחים להם את הנשמות. שים לזה מה שהוא כותב פה. רוצחים להם את הנשמות, כי בגללם הם אף פעם לא יחזרו. אף פעם הם לא יחזרו. בעוד 30 שנה הם יישארו אותו דבר. במקרה הטוב יסכימו להניח תפילין. למה? שים לב למה. כי ברגע שאתה בן אדם שעושה את כל העבירות, והוא מצוי ביד צדיק שבא לבקר אותו כל יום או פעם בשבוע, ופעם אחת הצדיק לא אמר לו, אתה רשע, אתה עושה עבירות, אתה מחלל שבת, הגיע הזמן להתחיל להשתנות, זה עבירה חמורה. לא יחייב להגיד לו, אתה רשע, אתה זה, אתה... לא צריך בשלילי, בחיובי. למה שלא תנסה להתחיל לשמור שבת, תראה מה כתוב על זה וזה, אז הוא יראה שמה שהוא עושה זה לא בסדר. אבל לא רק שלא אומרים לו ככה, אומרים לו, אתה צדיק, כמה נתן כמה שקלים תרומה, כל פעם שבאים נותן תרומה, שם בקופה. הכל פוליטיקה ורמאות ובלוף. שמע מה כתוב כאן. וזה תכלית אובדן הנשמות. ככה מאבדים את הנשמות, על ידי שבחי סרק. אין כזה דבר חילוני. ככה אמר לי אחד. אמרתי, אז מה יש? יש בתורה צדיקים, יש רשעים. איך אתה רוצה שנקרא להם? הם קוראים לעצמם חילונים. מה זאת אומרת? אין. מפריע לי שאתה קורא להם חילונים. איך אני אמור לקרוא להם? גדולי הדור? תן לי מילה אחרת. מציאות. טועים. מה זה חילונים? אתה יודע מה פירוש המילה חילונים? זה פחות חמור מטועים. אתה יודע מה זה חילונים? מאיזה מילה באה המילה חילוני? יפה. זה לא חולנים. אם זה היה חולנים, אתה צודק, זה מילת גנאי. זה לא שייך לחולני, זה בא מלשון חול. ששבת אצלם זה יום חול, זה הסיבה שקוראים להם חילוני. הם המציאו לעצמם את השם הזה. אתה יודע איך החרדים קוראים לחילונים בלשון הישיבות של פעם? איך קוראים להם, אתה יודע? חופשים. שחררו את עצמם מתורה ומעול המצוות. אז אני אומר, החרדים של פעם, של הדור הקודם, שהיו רוצים להגיד חילונים, היו אומרים חופשים. כאילו חופשים מהשם, עזוב אותי. כן, זה בדיוק ההמנון, להיות עם חופשי בארצנו, כן? אז ממשיך ואומר, תשמעו טוב, בואו רגע נראה מה הוא אומר לגבי העניינים האלה של התועבה, של הצערנו הרב עולים, עולים ועולים ועולים ומחמירים, נורא והיום מה שקורה פה. כן, בבקשה. יש הבדל, כן. יש כאלה שנקראים רשעים להכיס, כמו כל המרץ האלה ויש עתיד וכל אלה, ויש כאלה רשעים לתאבון. הם כן מסורתיים, כן מאמינים בתורה, עושים אפילו קידוש לפעמים, אבל נגיד יש לו תאווה לסיגריה, זה מכריע אותו. או שהוא מכור לכדורגל, אז הוא חייב ללכת למשחק. או שהוא בעצמו שחקן באיזה קבוצה. זאת אומרת, התאוות שלו גורמות לו למרוד בהשם, אבל לא בגלל שהוא לא אוהב את השם, לא בגלל שהוא לא מאמין שהתורה אמת, לא בגלל שהוא לא היה באמת רוצה להיות דתי, אלא הוא נכנע לתאוות שלו. זה נקרא רשעים לתאבון. אז בדברים מסוימים זה פחות חמור, אבל בחילול שבת, כתוב בהלכות ריבית בהלכות יוסף על החיי, תראה כתוב שם, אפילו רשעים לתאבון, אפילו מחללי שבת, בין בלהכיס, בין בלתאבון, דינם כגויים, ומותר להלוות להם בריבית כמו שמלווים לגוי, שדינם כגויים. תסתכלו בילקוט יוסף, בקיצור, יש להם בילקוט את הקיצור. תסתכלו שם בסוף, הלכות ריבית על החיי, ככה כתוב שם, מותר להלוות למחלל שבת בפרסיה בריבית, ואפילו רשעים לתאבון, ככה כתוב שם. כולם בפרסיה, אין אחד בארץ שהוא לא בפרסיה. תגיד אני, תם דומה, תגיד את זה, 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 תגיד את
לפני 70 שנה, שהתחילו פה בארץ הדור החדש, בזמן הבריטים, לפני 80 שנה, לחלל שבת, אבא שלי סיפר לי עליו שלום, היו הולכים חצי שעה לפרדסים כדי לעצה תפוזים. הבנת למה? כי אף אחד לא העיז לחלל שבת ברחובות, איפה שכולם הולכים לבתי כנסת, לא שייך. אבל אתה מכיר היום חילוני שכדי להדליק סיגריה הולך להתחבא בפרדסים? אולי הוא לא מעשן בפרסיה, אבל באוטו הוא נוסע, נכון? אבל הוא נכנס למכונית בשבת? הוא עולה על אוטובוס, נכנס למכונית, למונית, לא נוהג? לא מעשן, לא נוהג? לא, לא, זה... רגע, רגע, זה שהוא לא עובד, יש הרבה חילונים לא עובדים בשבת, אבל עכשיו הוא רוצה לנסוע לבקר את אמא שלו בשבת, הוא ייסע באוטו או לא? לא יוצא מהבית בשבת? אז הוא שומר שבת, מה אתה אומר? אז אם ככה, את הדברים הכי קשים הוא עושה, אז מה עוד נשאר? אז זה כנראה אחד שהיה דתי ויודע את הדינים, זה מה שנקרא מכילה, זה נקרא הרמב"ן, אתה יודע איך הרמב"ן קורא לאחד כזה? נבל ברשות התורה. הבנת? הוא יודע מה חמור, מה פחות, והוא בין הסדקים. עושה עבירות כדי לא לחלע את עצמו לגמרי. בסדר. כמה כאלה יש בינינו? אחד למיליון? כל החילונים היום בלי שום בושה מחללים שבת ברחוב, אין להם שום בושה. אתה יוצא מהבית כנסת, הם עוברים עם האוטו, הם מסוגל לקרוא לך גם אחי, מה עניינים? איפה אתה? לא ראיתי אותך. האוטו שלו דלוק, המוזיקה עובדת ואין לו שום בושה, והרב גם יצא. שלום, כבוד הרב, תן לי ברכה. תוך המכונית. אתה יודע, אני פעם הייתי, איפה זה היה? אני אנסה להיזכר. בשבתון באיזשהו מקום, לא יודע אם זה היה בניו יורק או פה. והלכתי בשבת ברגל עם המערך שלי, איפה זה היה? אולי זה היה פה, אולי זה היה בניו יורק, לא יודע, אחד המקומות. ויצא פתאום איזה חילוני מהבית עם המפתחות של האוטו, הוא היה גר כמה בתים ליד זה שמארח אותי, אנחנו הולכים בבוקר לבית כנסת, והוא ירד עם המפתחות, וכשהוא ראה אותי, אז הוא שם ככה את המפתחות אחורה, הוא חשב שלא ראיתי, בסדר, שם את המפתחות מאחרי הגב, בא אליי, כבוד הרב, אני רואה דרשות שלך, זה, אני מתחזק וכו', וזה, דיבר איתי כמה דקות, אמרתי לו, השתבח שמו, תראה איזה יופי, שבת קודש וזה, רמזתי לו, אחר כך המשכנו ללכת, מסכן, הוא איזה 5 דקות ישב שם, חיכה עד שאני אעבור רחוק כדי להניע את המכונית. לפחות התבייש ממני, הבנת? תשמע, קודם כל הסברתי לך, כל המחללי שבת היום הם מחללי שבת בפרסיה, מלבד אולי 1 למיליון. אז לכן כולם בפרסיה, ודבר שני, גם מי שלא בפרסיה הוא עדיין מחלל שבת ודינו כגוי, רק אנחנו לא יודעים את זה. זה כל ההבדל. כשהוא בא לבית כנסת, אנחנו נצטרך לתת לו עלייה, כי אנחנו לא יודעים עליו שהוא מחלל שבת, הוא עושה את זה בסתר. אז הוא יכול להערים עלינו, ואנחנו חייבים לתת לו, לדון אותו לכף זכות, כי אף פעם לא ראינו שהוא מחלל שבת ברחוב. אבל אם יודעים עליו בוודאות, אסור לתת לו עלייה לתורה. לא לקחו גוי, גירו אותו, גירו, שחררו אותו. כל גוי שנהיה עבד הוא מתגייר אוטומטית. גוי שנהיה עבד, גוי שקנו אותו עבד, עבד כנעני, אוטומטית מגיירים אותו. טאבי, טאבי, אתה מדבר על טאבי. האבן של רמד רבן גמליאל. היה חסר אחד למניין, הוא שחרר את טאבי מהעבדות, כי עבד, תשמע טוב, שהוא היה גוי, היה גוי. עכשיו קנו אותו, הוא נהיה עבד כנעני, קנו אותו, איך שקונים אותו, מגיירים אותו, הוא נהיה יהודי. רק מה, יש לו דין של אישה, כמו שאישה פטורה מלימוד תורה, מצוות עשה שהזמן גרמה, נשים פטורות, גם עבדים, נשים ועבדים הם זהים זה לזה בדין. עכשיו, אישה לא משלימה מניין,
נכון? אישה יהודיה, משלימה מניין, לא משלימה. בר רבן גמליאל ראה שם תשעה, שכעיד, הסכים לשחרר את העבד הנאמן שלו, שהיה דרך אגב תלמיד חכם, כי הוא היה צמוד לגדול הדור. כל מה שהוא לומד, הוא למד ממנו. שחרר אותו כדי שישלים מניין. רוצים להראות לך כמה החשיבות של מניין, שלא רצו לפספס תפילה במניין. אז זה טעות, זה נגד השולחן ערוך מה שאמרו לך. בשולחן ערוך כתוב, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, ואינו מצטרף לשום דבר שבקדושה. שום דבר, אפילו בית קברות יהודי אסור לקבור אותו. צריכים לקבור אותו מעבר לגדר, כמו גוי. זה הדין. אז היום מתחילים, לא, הוא תינוק שנשבע, הוא לא ידע, הוא גדל בקיבוץ, הוא ככה, הוא לא אשם. לא חסר תירוצים. תראה, האם אתה היית תינוק שנשבע באותו זמן? בזמן שהם קראו לך לבוא להשלים עניין, אתה ידעת שיש בורא לעולם? ידעת שיש כזה דבר תורה? ידעת שיש כזה דבר יום חשוב שהוא שבת? אז אתה לא תינוק שנשבע, אז איך אתה יכול להשלים עניין בתור מחלל שבת? זה נקרא מחלל שבת במזיד. אני אומר, אם היית קיבוצני, גדלת בסיביר, לא שמעת בחיים שלך על בורא עולם, אז אפשר, אז אתה יכול להשלים עניין, כי אתה אנוס, אתה לא אשם. אבל אם אתה כן יודע שיש בורא לעולם, וכן אתה יודע שיש כזה דבר תורה, וכן אתה יודע שיש כזה דבר יום קדוש שהוא שבת וצריכים לשמור אותו, ועדיין אתה מחלל, אז אתה לא אנוס, ואם אתה לא אנוס, אז אתה פושע, ואם אתה פושע, פושע לא משלים עניין, זהו. עכשיו בוא תראה מה הרמב״ם אומר, שלא תגידו אני אמרתי, ובזה נסיים. הרמב״ם אומר, ואלו, זה מופיע בהלכות תשובה פרק ג' הלכה ו', ואלו הם שאין להם חלק לעולם הבא, רשימה, אלא נחרטים ועובדים ונידונים על גודל רשעם וחטאותם לעולם ולעולמי עולמים. שמעת? לנצח נצחים הם יסבלו על זה שהם מחללי שבת ועושים עבירות. לנצח נצחים. לעד, אתה יודע מה פירוש המשפט, לעד ולעולמי עולמים. עכשיו בוא נקרא לך מי הם. אמינים, האפיקורסים, הכופרים בתורה, הכופרים בתחיית המתים, הכופרים בביאת הגואל, ביאת משיח, המורדים, מחטיאי הרבים, פורשים מדרכי ציבור, והעושה עבירות ביד רמה בפרסיה. במילים אחרות, כל החילונים. כולם. או שהם מורדים, או שלא מאמינים בתורה, או שלא מאמינים שיהיה משיח, לא מאמינים שיהיה תחיית המתים, מחטיאות הרבים איך שהן מתלבשות ברחוב, די-ג'יי של חתונות, שחקן כדורגל, זמרים, כולם מחטיאי הרבים שאין להם עולם הבא. ופורשים מדרכי הציבור, לא באים לבית כנסת, לא צמים בצומות, לא כלום, כן? פורשים מעם ישראל, ועושים עבירות ביד רמה בפרסיה, כגון מחלל שבת, שזו העבירה הכי חמורה שיש. במילים אחרות, 80% מעם ישראל נופלים בקטגוריה הזאת, וזה הלכה למעשה. עכשיו, איך תסביר לי, איך יש לדרשנים כזו חוצפה ועזות פנים להגיד להם, אתם בסדר, אין לכם מה לדאוג? איפה? מאיפה באה החוצפה הזאת? שזה הפוך מהתורה ומההלכה. אני משגע אותי, אני לא מבין. תגיד לו, כדאי לחזור בתשובה, תגיד לו על השכר, אבל תגיד לו גם על העונש. איך אתה רוצה שהוא ישתנה אם הוא לא ידע מה הוא מפסיד? בדיוק. אז בואו נראה, ויש עוד כמה, שים לב. המוסרים, תובעים אנשים בבית משפט חילוני. מנדלבליט, ראית אותו עם הכיפה והזקן? הוא יש מחלקה מיוחדת בגיהנום רק בשבילו. למה? הוא גדול המוסרים. כל הקריירה שלו הוא רוצח יהודים בבית משפט חילוני. תובע אנשים. מה אתה שם כיפה וזקן? מה הצביעות הזאת? איך אתה יכול לך לדרוך שם? אסור לשים מזוזה בבית משפט חילוני. רב ששם שם מזוזה,
זה עבירה. אסור לשים שם מזוזה, זה בית תפלה, זה כמו יותר גרוע ממקום של עבודה זרה. מותר בחנות חזיר לשים מזוזה? מותר בבית בושת? בית בושת מלאה ארץ זימה. עכשיו בא לך איזה מפיונר רוסי שמעסיק פרוצות מאוקראינה בדירה, אומר, היי, אני אלכס, תביא לי כבוד הרב מזוזות, שים לי בחדרים. מותר ללכת לשים שם מזוזות? זה מנעץ את השם, אחד שעושה כזה דבר. אז אתה מבין, אז יש דברים שלמשל זה נקרא מוסרים, שטובעים בבית משפט חילוני. יש איזה אחד שהיה פעם דרשן מצליח, כל חודש טובע אנשים בבית משפט חילוני ועוד מתרברב על זה. הוצאתי מהם כספים. אומר לו איזה אחד, למה אתה לא טובע בבית דין רבני, בבית דין? בבית דין אין כסף. בבית משפט יש כסף, אני משתמש בכסף הזה לפיצוחים. בגיהנום יש מכונה מיוחדת לפיצוחים. למי שטובע יהודים בערכאות, ובמיוחד יהודים שומרי שבת, מילא יהודים שמחלל שבת, עוד אפשר להתחכם. מה אתה רוצה? הם כמו גויים, אם מותר לקחת מהם ריבית, מותר לתבוע אותם בית משפט חילוני. אפשר להתחכם. לא שזה אמת, אבל אפשר להתחכם. אבל שומרי שבת, מה תגיד? תובע שומרי שבת, ומוציא מהם כספים, בבית משפט חילוני, בשיטה. הבנת? זה נקרא אלה שאין להם עולם הבא, הם לא מצטרפים למניין. מוסרים, אסור לתת להם להיכנס לבית הכנסת. אסור. אסור להגיד להם שלום, אסור להתחתן עם הילדים שלהם, אסור לקבל את הילדים שלהם לישיבות, אסור לתת להם להיכנס לקהילה, הוא רוצה להיכנס לישיבה, צריכים לזרוק אותו בבושת פנים, אסור לדרוש בשלומו. אין מתועב יותר גדול ממוסר, שמלשין למס הכנסה על יהודים, מלשין לפלסטינאים על, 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 על הצהל, הולך לבית משפט בגץ לעשות כל מיני דברים. הבנת? אז זה נקרא מוסרים. אין להם עולם הבא, כן? מטילי אימה על הציבור. מפחידים את הציבור כל הזמן. 5G, אלומינטי, המאפיה, ביל גייטס רוצה להרוג 6 מיליארד איש עם החיסונים. כל היום מבלבלים את המוח עם הקונספירציות המטופשות שלהם. מטילים אימה על הציבור שלא לשם שמיים. מילא אומרים לציבור מחלל שבת מה היה הסוף שלו, זה לשם שמיים, זה כתוב בתורה. מדברים לכל הסוטים שמשתתפים במצעדי תועבה, יש לך סטייה, תסתיר אותה, תעבוד עליה, תתפלל להשם, תתחנן, והוא יעזור לך לצאת מזה. מה אתה הולך ערום ברחובות ומנפנף בדגלים ומתגאה? על זה תקבל פי 1,000 יותר עונש מהסטייה עצמה. שנאמר, מי יודע איפה זה כתוב? מי יודע? איפה זה כתוב מה שאמרתי? הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. על החוצפה, שלא רק שאתה לא עושה תשובה, לא רק שאתה לא נכנע בפניי, לא רק שלא כואב לך שאתה עושה עבירות, לא רק שאתה לא מתבייש שאתה עושה עבירות, אומר אני לא עושה שום דבר, הכל בסדר, בטוח שבורא עולם אוהב אותי, ועוד הולך ערום ברחובות ומנפנף בדגלים. אני בסדר ואתם מטומטמים. אוי לבושה, אוי לחלימה, ואוי לו מיום הדין. על זה שהוא מרד ואמר שהוא לא חוטא, על זה הוא יקבל יותר עונש מעל העבירות עצמם. ובמקרה ולא ידעת, על משכבי זכר יש עונש מוות בסקילה וקראת לנשמה. וזה עדיין פחות מהעונש שהוא יקבל על זה שהוא מנפנף בדגלים ברחובות. וכל בן אדם פה במדינה שהסכים לשים דגל במרפסת או בחנות שלו לתמיכה באותם סוטים שעושים תועבה, על המקום תומך באנשים שהם תועבה, והוא נכנס בקטגוריה של תועבה בעצמו. יש כאלה תומכים, סתם הולכים עומדים במצעדים. הם לא כאלה, אבל תומכים. אלה שמצביעים למפלגות שהם בעד זה, כל אלה נכנסים בקטגוריה של התועבה. עבירות שעשית עד גיל 20 הן פחות חמורות מאשר גיל 20 ומעלה. לא נמחלות לך. מי בר מצווה עד גיל 20 זה שלב ביניים. עד בר מצווה לא נענשים. מי בר מצווה עד גיל 20, יש כל מיני מחלוקות בזה, אם נדנה בגני שמיים, בדיני בדין, כל מיני מחלוקות, אבל מגיל 20 ומעלה אין עוררין.
כל מי שעשה עבירות מגיל 20 ומעלה נענש במלוא חומרת הדין. אני רק רוצה לסיים, לקרוא לכם עוד קטע אחד ובזה נסיים. אומר ככה, שנייה רק רגע, נמצא את זה. תראו מה כתוב. הלא משנאיך השם אסנה, ובמתקוממיך את קוטט. מי שמדבר נגדך, אני הולך לריב איתו. אני לא יושב ושואל, אני מוחה, צועק, מפגין, כן? תכלית שנאה שנאתים. מה שאומרים בעם, שנאת מוות, שונא אותו שנאת מוות. זה דוד המלך כותב. תכלית שנאה שנאתים. לאויבים היו לי. מי שהוא לא איתך בורא עולם, מי שמדבר נגדך ונגד התורה, הוא אויב שלי. אני לא אוהב רשעים, אנשים שמורדים בך. שים לב, דוד המלך מתפאר בזה שהוא שונא את הרשעים. לא כמונו צבועים, מתחנפים אליהם יום ולילה. שים לב, זה בתוך התנ"ך. למה זה חותמת? זה חלק אינטגרלי מתורת ישראל. חצי מהגמרות מבוססות על הפסוקים האלה של תהילים. לומדים מזה תהילי תהילים של הלכות, זה לא צחוק. תכלית שנאה שנאתים, לאויבים היו לי. חוקרני אל ודע לבבי. אתה חוקר כליות ולב, אתה יודע שאני לא משקר. שים לב. בחנני ודע שר אפי. אתה מכיר כל מסתור אצלי. ואתה יודע שאני דובר אמת. אם זה היה משהו רע, אז מה הוא מתפאר? ולמה זה בתנ"ך? מכאן אתה רואה שכל מי שמסנגר על הרשעים ונותן להם מחמאות, צדיקים שלי, אהובים שלי, השם אוהב אתכם, הכל בובו מייסס. הכל שקר. דבר אחרון להיום, יש שני סוגים של סוטים שעושים עבירות של משכבי זכר. יש כאלה מתחבאים, לא, מה שנקרא לא יצאו מהארון. מבינים שזה בושה, לא רוצים שאף אחד ידע את זה, ועושים עבירות בסתר. ויש כאלה לא רק שעושים עבירות, עושים מזה רעש וצלצולים ומשדלים אחרים, ילדים, להיות כמותם. עושים פה פרופוגנדה, להעביר את כולם להיות כמותם. זה בא מהתת מודע, כי הם בתוך תוכם סובלים ממצבם, רק הם הכל עושים מצגות חיצוניות כדי להסתיר את הסבל שלהם הנפשי, הפנימי, כי זה לא פשוט שאדם יישאר כל החיים שלו בלי ילדים וזה, והוא מבין את זה, הם לא טיפשים, אבל הם מסתירים את זה בהצגות יפות. ויש סוג שלישי. הסוג השלישי, הם יש להם נטייה לזה, יש להם תאווה לזה, אבל הם נלחמים בעצמם לא לעשות שום עבירה. הם מכיר כמה כאלה. סוג שלישי. הם שומעים דרשות ובוכים. יש לי כאלה כמה. לפחות מניין. שהם אומרים לי, כל דרשה שלך, הלב שלי נשרף. יורדים לי דמעות על השולחן. כשאתה מדבר על זה וקורא פסוקים על זה מהתורה או מה שכתוב על זה בגמרא, מה אני יכול לעשות שיצאתי ככה? מגיל צעיר היה לי משיכה לזה. אבל אני בחיים לא אעשה עבירות. כל החיים יחיה, יסבול, לא יממש את אהבתו המינית, כדי לא לעשות איסור קראת פעם אחת בחייו. עכשיו השאלה היא כזאת. כל השאר שדיברנו עליהם הם רשעים גמורים. מה הדינו של אותו אחד? יש לו תאווה, יש לו סטייה נפשית, אבל הוא נלחם בעצמו לא לממש אותה. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר. האם אדם כזה הוא צדיק או אדם כזה הוא רשע? נכון שהוא נחשב צדיק? יש פסוק
שאומר שאדם שיש לו מחשבות של זימה וזנות הוא רשע. איך זה יכול להיות? אם אדם עכשיו יש לו תאווה מינית וכל מיני דברים מסוימים, והוא מתגבר על זה ולא עושה. הוא מתגבר על זה ולא עושה. אדם כזה הוא נחשב צדיק, הרי כתוב איזה הוא הגיבור הכובש את יצרו. נכון או לא? אז האנשים האלה נחשבים צדיקים או נחשבים רשעים? מה אתם אומרים? התורה עוזרת לא לממש תאוות, היא ממיסה את היצר הרע. אבל מה יקרה שהוא לא לומד תורה? נגיד שיש יום שהוא לא למד תורה, מיד חוזרת לו התאווה. גם אדם סטרייט שיש לו תאווה לאישה, לומד, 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 זה מיד לו את התאווה. עכשיו נגיד יום אחד הוא לא למד, הלך ברחובות של העיר, עוד פעם חזרה לו התאווה. כל ההשפעה של התורה זה כל עוד אתה קשור אליה. יום יומיים התנחת, תראה את הבחורי ישיבות בבין הזמנים, איזה נפילה רוחנית יש להם. הולכים, יוצאים לתל אביב, לרמלה, לבת ים, ראשון, מתערבבים עם החילונים בשכונה, אתה רואה ירידה דרסטית ברמה שלהם. ביום יומיים הראשונים עוד מתפללים עם כובע וג'קט וכו'. אתה בא אחרי שבועיים שהם בשכונה, כבר לא כובע, לא כלום, ירידה דרסטית. למה? סביבה הורגת את הנשמה, אין מה לעשות. לגור בין רשעים, אתה נהיה כמותם. אדם הוא תוצר של הסביבה. כן? אז כל מה שאתה אומר זה נכון לגבי אם האדם יישב כל החיים שלו בועלה של תורה, אז הוא יתגבר על התאווה, אבל כולנו יודעים שזה נדיר. אז תמיד תחזור לו התאווה בין לימוד ללימוד. אז מה הלאה? אז אדם כזה שיש לו תאווה ובכל זאת לא עושה את מה שרוצה לעשות. אדם כזה נחשב צדיק, או אדם כזה נחשב רשע, מה אתם אומרים? הרי אומרים איזה הוא הגיבור הכובש את יצרו, אחד שמתגבר על היצר. מה, אז מה אתם אומרים? טוב, אני אתן לכם את התשובה, אני אתן לכם את התשובה ובזה נסיים. זמננו אזל, תנו לי 5 דקות וסיימנו. בלי נדר. תשמעו טוב, כתוב בשלמה המלך במשלי חף א', זה לימוד חזק מאוד. כנראה שלא יצא לכם עוד לשמוע אותו, תתרכזו טוב 5 דקות. נפש רשע יבטא רע. אם אתה מתאבל לדברים רעים שהם נגד התורה, זה ראיה שאתה רשע. ככה מובן מהפסוק. לפי זה, אדם שיש לו תאווה למשכב זכרים, הוא מתאבל לדבר אסור. אז הוא נחשב מה? ככה מובן, נכון? תכף נראה אם זה באמת ככה או לא. כלומר, עצם זה שמתאווה לרע, זה סימן שהוא רשע. זה ההבנה לכאורה. אוקיי, עכשיו בואו נראה מה הצד הנגדי. בחז"ל כתוב הפוך. הפוך. מה כתוב? כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. זאת אומרת, כמה שאני יותר גדול בתורה, יש לך יצרים יותר חזקים מהדתילוני הזה. אז יוצא שאתה יותר רשע ממנו. כי כמה שאתה גדול יותר בתורה, יש לך יותר יצרים ותאוות, יצרו גדול ממנו, נמצא שלפי מה שאמרנו עד עכשיו, אז אתה יותר גרוע ממנו, אז מי רוצה לגדול בתורה? נשאר כולנו פלגמטים עמי ארצות ונגמר. נכון או לא? משהו פה לא מסתדר כמובן. בואו נראה. יש עוד הרבה ראיות, למשל לפום צער האגרה. כמה שאתה יותר מצטער, אז יש לך שכר יותר גדול. אם יש לך תאווה ואתה מתגבר עליה, מגיע לך שכר. אם אין לך תאווה, על מה מגיע לך שכר? משמע שזה לא רע שיש לך תאוות. העיקר שתתגבר עליהם, אז זה סתירה, יוצא שני צדדים הפוכים, לכאורה, כן? הרמב״ם עמד על הסתירה הזאת, הרמב״ם, ותירץ, במצוות שכליות שמחויבות בשכל, כגון לא תרצח, לא תגנוב, זה גם בלי תורה כולם יודעים, גם חילונים יודעים שאסור לרצוח,
גם קיבוצניקים יודעים שאסור לגנוב, גם לא למדו בחיים תורה. אז הם מבינים שזה דבר לא מוסרי, נכון? הם לא מבינים למשל מצוות שילוח הקן או חמץ ופסח, זה נראה להם שטותי, כי זה לא הגיוני, זה לא מחויב בהיגיון השכלי. אבל לא תרצח, לא תגנוב, כבד את אביך ואת אמך, זה מצוות שכליות. אומר הרמב״ם, מצוות שכליות כגון לא תרצח או לא תגנוב, הוא מתאווה להם, הרי הוא רשע. יש לו תאווה לרצוח, תאווה לגנוב, שהוא יודע שזה אסור ומתאווה לזה בכל זאת, הוא נחשב רשע, אבל אם יתגבר על התאוות שלו, יקבל שכר. אוקיי. אבל במצוות שמעיות, מה זה מצוות שמעיות? שאתה שומע אותם ולא מבין. מי אמר? זה רק בורא עולם יכול היה להגיד כאלה מצוות, כן? אבל במצוות שמעיות, שאין בהם היגיון אנושי, כגון חלב ובשר, חלב בבהמה, חמץ בפסח וכו', אם מתאווה להם, אין זו ראיה שהוא רשע. אז עכשיו בוא נשמע. משכב זכר שאדם מתאווה אליהם, זה דבר שהשכל מחייב או לא מחייב? מה אתם אומרים? אם עכשיו אתה בא לחילוני גוי, אתה אומר לו, היי, קריס, can I ask you a question? אומר, שור. אתה אומר לו, תגיד לי בבקשה, אתה חושב שלעולם הזה יש בורא או לא? יגיד לך, בטח שיש בורא, תראה איזה סדר, איזה תכנון, איזה יופי, איזה עצים, איזה חמצן, ודאי יש בורא. אוקיי, אז זה הוא מבין גם בלי דת. אתה אומר לו, שמת לב שבורא עולם ברא בטבע בכל הזנים, זכר ונקבה? בטח. אז זכר ונקבה נועדו זה לזה, נכון? כן. והם גם ממשיכים את קיום העולם, ממשיכים להביא נשמות לעולם או להוליד גורים, נכון? זאת אומרת, אם לא היה מערכת של זכרים ונקבות שמזדווגים זה עם זה, העולם היה נגמר תוך 3 דורות. כולם היו מתים והעולם היה נשאר שומם. לא היה לא חיות ולא אנשים. כל העולם התרוקן. אין כלום. לא היה נשאר יתוש אחד בעולם. כלום. כדי לקיים את המין האנושי. אז עכשיו השאלה היא כזאת. הוא מבין את זה, נכון? אז פה אנחנו לא מדברים בכלל על סוגיה דתית. לא צריכים להיכנס לדת כדי לגנות משכבי זכר, או חתונה של זכרים עם זכרים, או נקבות עם נקבות. זה כבר מרד נגד בורא עולם שיצר את חוקי הטבע. זה שיצר את האנושות, האנושות החלידה למרות בו, ולשנות את סדרי הבריאה. עוד פעם, בלי קשר לדת. לא מדברים על התורה, ולא מדברים על נצרות, ולא מדברים על אסלאם, ועל כל שאר הדתות, לא מדברים על דת פה בכלל. זה דבר שהשכל מחייב. אם כולם יהיו ככה, העולם ייגמר. וזה ודאי לא היה רצון הבורא, שהעולם ייגמר. לכן הוא עשה זכרים ונקבות. בתוך כדי הבריאה הוא גילה דעתו, שהוא רוצה שיהיה המשך לעולם. זה ברור, נכון? סברה שכלית פשוטה. נמצא שכל מי ש... בעד זה מורד בבורא בלי כל קשר לדת. עכשיו תוסיף את הסוגיה הדתית שיש לזה עונש מוות בסקילה וקרת וזה תועבה, זה רק מחמיר את המצב שבעתיים. כן? אבל גם בלי זה. גם בלי זה. אבל אני עכשיו עדיין מסתפק. למה? זה שאנשים מצדיקים את זה, זה שנלחמים לעשות ניסויים של כל מיני גאים למיניהם, זה שנלחמים לעשות אימוץ ילדים על ידי שני אבות, זה פשע ומרד נגד בורא עולם, זה פשוט. אבל אני לא מדבר על אלה. אני עכשיו מדבר על אחד פשוט נכבה אל הכלים שיש לו מגיל צעיר תאווה חזקה לדבר, הוא לא שולט בזה. הוא מתאווה לדבר, אבל לא עושה עבירות. אדם כזה נחשב צדיק או רשע? לפי הכלל שאמר הרמב״ם, מה הוא נחשב? זה באמת שאלה קשה. למה? אני אסביר לכם למה. מילא אם היה אחד סטרייט שנשוי לאישה והכל, והוא נלחם להיות עורך דין שלהם, להביא להם זכויות,
וכל מיני דברים כאלה, אז זה מורד בכוונה נגד בורא עולם. אבל אחד שנולד כמו נרקומן, נרקומן רוצה להזריק סמים? לא, הוא כבר בצרה הזאת. הוא סובל מזה, נהרס לו החיים, התגרש, ילדים שלו ברחו ממנו, הוא זרוק ברחובות בלי שיניים. זאת אומרת, כולם מבינים שזה הרס לו את החיים, והוא מבין את זה יותר מכולם, הוא לא מטומטם. הוא מבין. אז למה הוא ממשיך? מאותה סיבה שאחד שמעשן סיגריות, מעשן שתי קופסאות ביום. הוא גם יודע שזה הורג אותו, הוא גם רואה שזה חונק אותו, הוא גם רואה שהוא משתעל, הוא גם רואה שהוא כבר לא יכול לעלות קומה אחת במדרגות, הוא רואה שהשיניים שלו נהיו צהובות, הוא רואה שהוא מסריח וכולם מתרחקים ממנו, כולל אשתו, הכל הוא רואה. למה הוא ממשיך? כי הוא עמוק בתאווה. גם אנחנו אוכלים הרבה דברים שהם לא בריאים. כמעט כל האנשים בעולם יש להם קרס מפה עד הודעה חדשה. במיוחד בדור הזה, כולם שותים קוקה קולה ודברים ושוקולדים ודברים נוראים. וכולם יודעים, אין אחד שלא יודע שזה רעל. כולם יודעים. וכולם ממשיכים להשמין ונהיים דובים, בגלל שקשה להם להתמודד עם היצרים והתאוות. האם זה אומר שכולנו רשעים? זה השאלה. אני אומר לפי הנוסחה של הרמב״ם. לפי איך שהרמב״ם תרץ, לפי הנוסחה שהרמב״ם חילק פה. עוד פעם אני חוזר על דברי הרמב״ם. מי אומר הרמב״ם? אומר הרמב״ם, תשמעו טוב, יש מצוות שכליות כגון לא תרצח, לא תגנוב. מי שמתאבה אליהם הוא רשע. ויש מצוות שמיות שאין בהם היגיון אנושי, שומעים? אין בהם היגיון אנושי, ומי שמתאווה אליהם זה לא ראיה שהוא רשע. אז מי שמתאווה למשכבי זכר, שזה דבר לא הגיוני, שזה נגד ההיגיון האנושי. אמרתי, בלי דת גם מבינים שזה אסור. אז זה רשע או לא רשע? אז רשע, לפי הרמב״ם הם רשעים. אבל מה? גם הרמב״ם יגיד שאפילו בתור רשעים, בזמן שהם מתגברים על התאוות הטבעיות שלהם, יקבלו שכר. אז בסופו של דבר יש מצב אבסורדי פה, שלפי הרמב״ם ייתכן אדם שהוא מוגדר כרשע בגלל שהנפש שלו מתאווה לרע, אבל הוא לא נגע ברע, אז הוא יכול להיות בגן עדן, יכול לנצל מהגיהנום, ויש מציאות שרשע נמצא בגן עדן. הבנתם מה קורה פה? זה דבר שקצת קשה לי להבין. קושייה על הרמב״ם. אולי תשאלו את הרב שלכם איך הוא יכול לתרץ כזה דבר. לפי המסקנה ברמב״ם, לפי דבריו, יש מציאות שאדם רשע ייכנס לגן עדן. למה? הוא לא הלך אחרי תאוותיו, התגבר על התאווה. אז מגיע לו שכר. אז איפה מקבלים את השכר? בעולם הבא, בגן עדן. אז הרשעים שיש להם תאוות של סוטים, אם לא עשו את מה שיש להם, ייכנסו לגן עדן, למרות שיש עליהם תווית שהם רשעים, בגלל שהם מתאווים לרע. קצת קשה פה, יש כאן קצת משהו שלא לא הולך, לא עובר חלק. אבל בכל זאת זה רמב״ם, אז צריכים לנסות ליישב את זה. נתן לו כלים להתמודד, זה כן. יצר אותו ככה, זה לא. למרות שיש גמרא שהיא כמוך, אבל באף ספרי השקפה לא מסכימים עם מה שאתה אמרת. למרות שאני אומר לך שיש גמרא שמצדיקה אותך. מה היא? ריבונו של עולם, ברת הצדיקים, ברת הרשעים, יהי רצון שלא ייכשלו בבני אדם. מכירים את היפהפייה הזאת, בת של הרב, שהיה איזה שכן שמציץ עליה וזה? אז היא אמרה, ריבונו של עולם, ברת הצדיקים, ברת הרשעים, יהי רצון שלא ייכשלו בבני אדם, שלא יסתכלו על היופי שלי ויעמדו על החומה ולהשקיף עליי וזה. הייתה צנועה. מה זה ברת הצדיקים, ברת הרשעים? מה, גזר עליך להיות צדיק או רשע? זה בדיוק ההפך ממה שהרמב״ם כותב, בהלכות תשובה. הרמב״ם כותב, שום כוח שבעולם לא מושך אותך לצד של הצדיק או לצד של הרשע. אלא זה אך ורק בידך, שיש לך בחירה אם להיות צדיק או להיות רשע. כל שאר הדברים מוחלט בשבילך. צדיק או רשע, לא נאמר. אז כן אני חושב לתרץ שמה שהתכוונה, זה ברת האנשים שבמציאות עכשיו הם צדיקים. הם בחרו להיות צדיקים. אתה ברת אותם, הדגש הוא על הברת האנשים.
והם, יש חלק מהם צדיקים, ובראת אנשים, וחלק מהם רשעים. גם את אלה אתה בראת, אלה שנכשלו ואלה שהצליחו. אי רצון שלא ייכשלו באחרים. אבל כל שאר הספרים, אם זה הלכה, השקפה, מוסר, אף אחד לא מסכים מה שאתה אמרת, בורא עולם לא בורא אף אדם רע. להפך, האדם נולד ישר. הטבע האנושי הוא להיות ישר. אלא יש דברים שיתו את לבבו, אבונותיכם יתו. ההורים שלו שמו אותו בבית ספר חילוני, השפן קיבל נזלת, היה לו מורה מהמצעד התועבה ששטף להם את המוח, היו שם כל מיני בחורים בכיתה שמקללים כל היום, חצי מהכיתה מקושקשים בקעקועים מטופשים, קרבולות, זנבות סוס, סמים בכיתה, אישונים, זה טלוויזיה נוראית, הכניסו לו את כל התועבה שבעולם, בגיל 16 הוא מרגיש מבולבל. והוא נהיה כזה, מי רצח לו את הנשמה? ההורים שלו. ההורים שלו רצחו לו את הנשמה, שמו אותו בבית ספר גורדון, בית ספר ברנר, שם רוצחים נשמות, לא משאירים מהם זכר. מי השם? אבא שלו. תבוא לאבא שלו, אבא שלו יגיד, אני השם? אז מה רצית שאני אשים אותו? איפה? אנחנו חילונים, איפה אני אשים אותו? אז אבא של אבא שלו השם. הרי מישהו ירד מהדת, נכון? אבא שלו היה איזה מרוקאי שבא לכאן ממרוקו דתי, במרוקו לא היו הולכים לבית ספר של גויים ולומדים את השטויות האלה, גם לא בתימן ולא במקומות אחרים. אז איזה מישהו בשושלת מרד בהשם, היה דתי, פתאום נהיה חילוני והכניס את הילדים שלו בפאבליק סקול. אז זה נותן את הדין על כל מי שיבוא אחריו, על הבן, על הנכד, על הנינים, על כולם. עד סוף כל הדורות, שנאמר משלם לאדם כפרי מעלליו, כל מה שיצא מהפעולות שלך. עכשיו, זה שנולד כבר למציאות כזאת, יש פה בעיה, תינוק שנשבע. דחסו לו כפירה מגיל אפס, דחסו לו סטיות, דחסו לו את כל הרע שבעולם. אם זה בתוכניות טלוויזיה, הוא ראה איך ההורים שלו מתנהגים, איך הם כללים, איך הם מרמים, איך הם משקרים, איך אמא שלו מתלבשת, איך החיות הגדולות שלו מתלבשות, איך מכניסים אותו לבית ספר, איזה מורים ליצנים היו לו, אחד שם לא היה צדיק, אז מה אתה מצפה ממנו, תגיד אתה. מצד שני, אני עכשיו בשנייה סותר את כל מה שאמרתי לך. אנחנו לא גדלנו בזוהמה הזאת? ההורים שלנו היו החזון איש? לא. שמו אותנו בפונוביץ'? לא. איפה גדלנו? בזבל של הזבל. גם כן גדלנו עם חלומות להיות כדורגלנים ודוגמניות, ולא חשבנו מילה על דת ולא עניין אותנו, והיינו ערומים בחוף הים, וכל הרע שבעולם גדלנו בתינופת. אז למה אנחנו כן יצאנו מזה והוא לא? ומי הרב מזרחי הכיר? כל אחד הכיר מישהו. זה מה שהרב עובדיה הביא פעם בשם רש"י לגבי תינוק שנשבע. שברגע שהוא יודע שיש בורא לעולם ויש תורה ויש שבת, יש כזה דבר שבת, הוא כבר לעולם לא יכול להיות תינוק שנשבע. מוטלת עליו החובה לבוא ולברר. אז זה מה שרש"י, יש בזה כל מיני החלוקות. שיטת רש"י, שאם הוא יודע שיש בורא לעולם, ואם הוא יודע שיש כזה דבר תורה, שבורא עולם נתן לעם ישראל תורה, וששבת זה יום מיוחד, הייתה עליו חובה לבוא וללמוד ולברר. עצם זה שלא בא לבדוק ולברר, הוא פושע והכל מזיד. אתה יודע, יש כלל, שיגגה תלמוד עולה מזיד, עולה זדון. מה זה שיגגה תלמוד? שמי שלא בא ללמוד, בדיוק, שלא, מי שלא בא ללמוד, כל העבירות שלו מזיד. מי שבא ללמוד ושגג, נותנים לו עונש כשוגג, שזה הרבה פחות. מי שמלכתחילה אותם את עצמו ולא רוצה להקשיב, נותנים לו דיסק, לא רוצה להכניס, נותנים לו ספר זורק, אומרים לו בוא לדרשה לא מוכן, מישהו שם דרשה תחבא את זה, אותם את עצמו, כל העבירות שלו נחשבות מזיד. הוא מגיע לשמיים, אומרים לו רשע מרושע, תראה מה עשית. אומר, מה עשיתי? מה? לא הבנתי. תראה, חיבסת עכשיו את הבגדים בשבת. אז מה הבעיה? לא יבין מה רוצים ממנו. מה זה עכשיו? הוצאת את הגרגיר לימון מהסלט. פושע, עשית עבירה חמורה, עכשיו הנשמה שלך הולכת להיקרת בגלל הגרגיר לימון. הוא לא יודע אם צוחקים איתו, שזה בדיחה או שזה אמיתי. הוא בור ועם הארץ גמור. ויגידו לו, על הכל אתה מקבל עכשיו סקילות. מיליון פעם סקילה. ויגיד, מה?
מה אני בכלל לא, אין לי מושג על מה אתם מדברים, על מה אתם תיתנו לי עונש? יגידו לו, על הכל אתה מזיד. יגיד, מזיד? בחיים שלי לא שמעתי שיעור, איך אני מזיד? איך אני מזיד? אני צריך לדעת שמה שאני עושה זה לא בסדר. למה לא באת ללמוד? בן דוד שלך למד, חזר בתשובה, השכן למד, חזר בתשובה, חלק מהכיתה שלך שגדלת איתם, זה נהיה דתי, הוא נהיה חסיד. מה קרה? למה לא באת גם אתה לבדוק? כמה פעמים נתנו לך דיסקים ברחובות? כמה פעמים שמו לך דיסק על השמשה? איך לא היית סקרן לראות מה הצד השני יש לו להציע? תשמע ותזרוק. לפחות שמעת. אתה לא מוכן לשמוע? סימן שתמיד ידעת שזה האמת. בגלל זה מנעת מעצמך. אומרים לי, אלפי פעמים אמרו לי, אני מפחד לבוא לדרשות שלך. למה? אני יודע, אני אחזור בתשובה. השוטה שכמוך, זה טוב מאוד. לא, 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 אני לא רוצה לחזור בתשובה. אני צריך לגמור את הלימודים, אני צריך זה, יש לי חברה חילונית, כל אחד מנציא תירוץ. יש כאן איזה זמר מאוד מפורסם. זה שמנגן לו בקלידים, זה אחד התלמידים שלי. התחזק ממני, נהיה שומר שבת. אמרתי לו, תראה, ברוך השם, הרבה מהזמרים המפורסמים, זכיתי להחזיר אותם חלקית בתשובה, לפחות הם שומרים שבת. הרבה מהמפורסמים. נתנו להם דיסקים, דברים, שלחתי להם שליחים, באמת, נהיו שומרי שבת, הרבה מהמפורסמים. רק זה כשעורף, לא מוכן. אז אמרתי לו, למה אתה לא מסדר לי איתו פגישה? אומר לי, ממך הוא מפחד. אמרתי לו כמה פעמים, הוא בשום פנים ואופן לא מוכן לפגש איתך. עם ההוא מוכן, עם זה הוא מוכן, למה? כי הם אומרים לו, צדיק, עשו אותו כבר רב, נותנים לו מחמאות, אז הוא מבסוט. הוא יודע, אתה תיכנס באבי אביו. בגלל זה הוא בחיים לא יסכים לפגש איתך. הבנת? עכשיו אחד כזה, על מה יעניש אותו, שוגג או מזיד? אבא של המזידים. אבא של המזידים. אני אתן לך דוגמה. פעם אחת שלחתי לו דרך הקלידן הודעה מוקלטת בוואטסאפ, לא עברו שעתיים. הוא שם תמונה שלו בפייסבוק עם תלית ותפילין, ואמר, אין כמו בורא עולם, הכל מבורא עולם. הודעה קצרה של דקה כבר גרמה לו להתעטף בתלית ותפילין ולשים הודעה בפייסבוק של חילונים, עשרות אלפי חילונים שם. אז תאר לך השיחה של שעה מה הייתה עושה ודיסקים, אז מה הוא עושה חשבון? אם אני אחזור בתשובה, אני אפסיד את הקריירה, אפסיד את המעריצות, אפסיד את כל הבוהמה. לא סתם קוראים לזה בוהמה. בוהמה. שים לב, בוהמה, בוהמה. כן? עוד פעם, כל אחד והיצר שלו. פעם היה שחקן בנבחרת ישראל, מוטי קקון. אחיו צדיק היה אצלנו בישיבה, ניסים קקון. בחור ירא שמיים אמיתי. יום אחד ניסים קקון התחתן, באמריקה. אמר לי, אחי מגיע לחתונה, זו הזדמנות שלא תחזור. אני רוצה להפגיש אותך איתו שעתיים. שיחה של שעתיים. עכשיו הוא היה בסי תהילתו, חלוץ נבחרת ישראל, משחק פה, מכניס גולים וזה. אמרתי, אין בעיה. הגיע מוטי קקון בסי הקריירה. עכשיו, אם אני טוען, אם אני זוכר נכון, אני חושב בן 32 באותו זמן. ישבתי איתו שעתיים, אדם ישר. בסי התהילה, כדורגל, אני יודע, כל העניינים של ההרצה פה. לא הכחיש כלום, הכל הודע. אמת, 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 אמת. אמרתי לו, אז מה יהיה? מה אני אעשה? אני שחקן בקבוצה, יש לי חוזה וזה. אמרתי לו, אל תיסע במכונית. תישן במלון ליד, תבוא ברגל, לשחק כדורגל לתוך מגרש מוקף, זה לא חילול שבת דאורייתא ודאי. יש כאן, אמנם באים הקהל, וזה החטאת הרבים, אבל גם בלעדיך יבואו. גם אם אתה תצא וישימו שחקן אחר, אותם אנשים יבואו. לא שבאים רק בשבילך. אבל יש פה קצת קולות. סניר גואטה זה דוגמה יפה מאוד, אבל אז סניר גואטה עוד היה בלול. עוד היה ככה, מזיז את הלול ככה, עם מוצץ וצועק, כן? עוד הוא לא הגיע לתהילתו עדיין. זה, אז אני מדבר איתך בדור הקודם, קקון כמה שנים, זה 15 שנה מאז שדיברתי איתו. משהו כזה, לא זוכר בדיוק כמה שנים. קיצור, נהיה שומר שבת, גמר אם אני לא טועה את אותה עונה ופרש. אבל המשיך לבוא, לא חילל יותר. ראה את האמת, שעתיים, לכאורה זה פוגע בקריירה. יש עוד עכשיו, עכשיו זה ספורטאי, שכבר אני שנים איתו בקשר,
הוא מגיע לקראת סוף הקריירה שלו. השבוע דיברתי איתו, אמרתי לו, תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. מה אתה צריך את זה? מה אתה צריך את זה עכשיו? יאללה, תפרוש כבר. מה, כבר הגעת לכל התוארים, לכל ההישגים. זה מונע ממך לשמור שבת כהלכתה, זה מונע ממך שבת, לבוא לבית כנסת, לבוא ללמוד תורה, אתה תקוע בקריירה הזאת. בשביל מה אתה צריך עוד שנה? תפרוש! שומעים? אז זה, איך אומרים, השטן עושה הכל כדי לאחוז בבן אדם. צריך לקום ולקבל החלטה. זה לא הרבה אנשים יש להם אומץ. לקום ולקבל החלטה. אני שמתי לב, אלה שקמו וקיבלו החלטה כואבת, הכי הרבה סייעתא דשמיא הייתה להם. פעם היה בחור אחד באמריקה, גדל בקליפורניה, הוא בן להורים ישראלים, אבל הוא אמריקאי. היה מוכשר, נכנס לאיזה להקת פאנק, רוק פאנק. ממלאים 10,000 איש בקונצרט, ילדים בני 17, 18, 19, הלהקה שלו. אני חושב שהוא היה היהודי היחיד ועוד 3-4 גויים בלהקה. והוא הגיטריסט והזמר. הוא הראה לי פעם קונצרט, 10,000 משוגעים מלאים בקעקועים, שערות, צורחים, צורחים אליו, הבחורות. לא רוצה לספר לך מה הלך שם. בית בושת זה understatement. ודיברנו איתו ודיברנו איתו ודיברנו איתו, כי אמא שלו כבר חזרה בתשובה ואבא שלו נהיה גם דתי. בסוף הוא אמר, אבל איך אני אעזוב את הלהקה? בדיוק אנחנו עומדים לחתום על חוזה של מיליונים עם קפיטול רקורד, חברה שיטיסו אותם לשמיים. אמרתי לו, פשוט תשאיר מכתב לחברי הלהקה, תקום ותגיע לישיבה בניו יורק. מקליפורניה, 5 שעות טיסה, תנחת בניו יורק, כנס לישיבה. מה, וזהו, לוותר על הכל? כן, לפני שתחתום את החוזה. אחרי שתחתום את החוזה, הלך עליך. עכשיו תבין, הבן אדם עוד לא בן 20, עומד להפך למיליונר, מיליוני מעריצים יהיה לו, ועזב את הכל, השאיר מכתב ללהקה, הגיע לישיבה, ולמי הוא נכנס? לשיעור גמרא אצלי. ואני מצליף בו יום ולילה, ומה זה בדיכאון? היצר הרע הורג אותו. חודש ימים, ראש בראש, אני והוא. שלא יחזור. שלא יחזור. אמרתי לו, אל תדאג. כמה שאדם יותר מקריב מהתענוגות שלו עבור השם, השם יותר יעזור לו. וברגע שהוא השתחרר מהשטויות האלה וכבר נכנס לגמרא וללימוד, אז ירד לו הג'וק הזה מהראש, היית צריך לראות איזה טיל הוא נהיה. סייעתא דשמיא נהייתה לו בכל התחומים. ועוד כמה כאלה שראיתי במשך השנים. כמה שאדם כביכול יותר מקריב מהתענוגות ומההצלחה ומהכסף, או בחורות או כל הדברים האלה, ככה הקדוש ברוך הוא יותר מטיס אותו לגבהים יותר גבוהים. אם הוא לא מוותר על כלום, נו בסדר, גם כן זכות. כל זכות, כל חזרה בתשובה זה זכות ענקית. אבל ביני לבינך יש כאלה שמה הם ויתרו כבר? גם ככה היו מובטלים, שוכבים אצל ההורים שלהם בסלון עד הצהריים, לא עושים שום דבר, יורדים חוף הים, אין להם שום כיוון בחיים. אז עכשיו הם נשארו אותו דבר, באים לבית כנסת, סיימים, עולים לבית, אותו דבר, מה כבר השתנה אצלם. לא שעכשיו הוא סוגר את החנות בשבת, אלפי שקלים הפסדים כביכול. והוא רואה עכשיו איך הביזנס דועך, ופועלים עוזבים אותו, וזה הקרבה. זה באמת, אתה צודק, לחזור בתשובה, אבל אתה צודק, להחזיק לאורך זמן יציבות ורק לעלות, זה החלק הקשה. כי בהתחלה יש הרבה עזרה וסייעתא דשמיא, שנאמר, פתח לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לך כפתחו של אולם. אבל בורא עולם מעלה את הבן אדם לרמה מסוימת, ואז עוזב אותו. ואז הבן אדם נופל, והבורא עולם אומר, אתה טעמת כבר מה זה. טעמו רואו כי טוב השם, תגיע לשם לבד. עד עכשיו אני הבאתי אותך לפה. עכשיו תגיע לשם לבד. הגעת לשם, מעלה אותך עוד, עוזב אותך, אתה נופל חזרה, ואז תגיע לשם לבד. ועוד פעם, מעלה אותך, ככה זה כל החיים. מעלה אותך, נותן לך לטעום איפה הוא רוצה אותך בתוך כמה חודשים, אבל יש כאלה מתרשלים. לא רק שלא עולים, עוד יורדים למדרגה הקודמת.
וזה מה שאמרתי פה היום. פה אמרו לי שברמלה יש כאלה אברכים ובחורי ישיבות שבגלל הקורונה ירדו לגמרי. לגמרי ירדו. היו בני תורה, היו משהו. ועכשיו כבר חילונים או חצי חילונים. איזה, יש כאב לב יותר גדול מזה. עכשיו כל העבירות שלהם זה מזיד גמור. מילא לפני שחזרו בתשובה, לא ידעו כלום מהחיים שלהם. עכשיו שהם היו בישיבה ונהיו עכשיו חצי חילונים, או שחוזרים לימי ההבל, יש כאב לב יותר גדול לקדוש ברוך הוא? אתה יודע, אני אשאל אתכם שאלה. אחד, שלקחו לו את הילד מגיל קטן, השלטונות, לא יודע מה, לקחו לו את הילד, שמו אותו במשפחה אומנת. גדל בלי הילד שלו. הילד יום אחד חזר לבית, חי חצי שנה, איזה תענוג, כולם מאושרים, ואז הוא עזב עוד פעם. ונעלם לכמה שנים. מתי הכאב יותר גדול? בפעם הראשונה שלקחו את הילד? או בפעם השנייה שהוא בא, נתן לך לטעום מהכיף הזה ועזב אותך? שבר להורים את הלב. זה מה שעושים לקדוש ברוך הוא. פעם איזה אחד אמר לי, כולם ככה, כולם, מה אני רק אני דתי, זה כולם, ההוא וההוא. אמרתי לו, שוטה שכמוך. אם אבא יש לו 10 ילדים, 9 מהם רשעים מורדים בו, מבזים אותו, מתעלמים ממנו, כפויי טובה. ואתה הבן היחיד ששומע לו, עושה לו נחת רוח, מביא לו דמעות של עושר. ובך הוא מתפאר בכל מקום שהוא הולך. הוא לא מראה את 9 האחרים. רק עליך הוא מדבר, כי אתה העתיד שלה, הוא בונה עליך טילי טילים של תקוות. ובסוף אתה גם תקעת לו סכין בגב. מי הפושע הכי גדול? 9 האחים או אתה? בטח אתה, מה? עד שכבר היה לו אחד שכן שומע בקולו, גם הוא בעט בו. אתם מכירים את הגמרא הזאת עם רבי בנאה, שהוא היה דיין, שאישה אחת אמרה לבת שלה, תעשי עבירות, אבל תהי כמוני, תדעי איך להחביא את העבירות. בסתר, הנה אני, כל הבנים פה, כל האחים האלה שלך, כל אחד מגבר אחר. רק אחד מאבא שלך. זה גמרא. והאבא שמע את זה. שמע את זה. יום אחד האבא נפטר, השאיר צוואה. מה היה כתוב בצוואה? כל נכסי לבני היחיד. הוא בעצמו לא ידע את זה. עוד לא ידע DNA אז. כל נכסי לבני היחיד. פתחו את הצוואה, לא יודע כמה היו שם, 6, 7, מה זה? איזה מין צבא מטומטמת זאת? למה הוא כסה כזאת צבא? הם לא מבינים עכשיו שהם לא אחים מאב. מה הם מבינים? למה אבא עשה כזה דבר? באו לבית דין. מי היה שם? הרב בנה. אומר, הוא מיד הבין, יש כאן איזה עניין. אמר להם, רבותיי, אני רוצה שמחר תלכו לבית הקברות, קחו איתכם מקל כל אחד, ותקעו על הקבר של אבא שלכם כמה שעות, ותגידו לו, מה עשית כזה דבר? למה השארת אותנו בסימן שאלה? תקעו על הקבר חזק. ואז משמיים יראו לי למי באמת צריכים לתת את הזה. הלכו למחרת, חזרו בצהריים לבית דין, אומר, כולכם הלכתם? עומדים ככה, אתה הלכת? היקטה? אומר, כן. אתה היקטה? אתה היקטה? אתה היקטה? אתה היקטה? אתה היקטה? כולם אומרים, כן. הגיע לאחרון, היקטה? אומר, לא, לא, כבוד הדיין, לא היקטי. למה לא היקטע? אומר, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע, לא היה לי לב להקות על הקבר של אבא שלי עם מקל. לא נתן לי הלב שלי. אמר לו, כל הנכסים של אבא שלך הולכים אליך. אתה הבן היחיד שלו. אלה, אין להם שום קשר איתו בנשמות. אבל אתה, כאב לך על אבא שלך, ראיה שאתה. זה בדיקת DNA פרימיטיבית. תגיד את זה היום לשופטים של הבג"ץ, יצחקו עליך. הם חושבים שהם אלוה, כן? יהיה רצון שיום אחד נשתחרר מהשלטון שקר שלהם. זה כתוב שעד ביאת משיח נסבול מהם, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. יהיה רצון שנברח מהם, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יעביר את הקורונה הזאת מן הארץ, ושאנשים ילמדו לקח מזה, לחזור בתשובה, שלא נקבל מכה יותר כואבת. וכן יהיה רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות,
שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.